סרט חדש כובש רבים בעולם, ושמו הסוד. הסרט מבטיח לנו שאם ניישם את תיאוריית הסוד, נשיג את כל מבוקשנו, ויהיו לנו חיים טובים ומאושרים. מהו אותו סוד שכובש כל כך הרבה אנשים? והאם הוא באמת נכון? הרב זמיר כהן, בהרצאתו המרתקת, חושף את הסוד האמיתי. הנושא שלנו הערב, הנושא המרכזי בחייו של כל אדם, וזה לא סוד, שכל אחד מאיתנו מעוניין מאוד שכל מאווייו, כל רצונותיו, כל תשוקותיו, שהכל יתגשם, שהכל יתבצע. השאלה הגדולה, האם זה ניתן? האם באמת הדבר נתון בידי אדם שכל מה שהוא רוצה, הכל יתגשם? במבט ראשון, אנשים מבינים שחלק מהבגרות של החיים להבין שזה לא כך. אתה רוצה, יפה מאוד, אבל אף אחד לא יכול להבטיח לך שהדברים יתקיימו. לאחרונה יצאה תיאוריה בפרסום גדול. יוצרי התיאוריה טוענים שהיא לקוחה מהתנך. הפיקו סרט שהפך להיות פופולרי מאוד בכל העולם. סדנאות, חוגים, ספרים מתבססים על הסרט הזה. איך הוא נקרא? הסוד. לפני כן היה המטריקס מזווית אחרת, כעת זה הסוד. יוצרי הסרט הזה טוענים שאם רק תרצה, אבל באמת תרצה, ותהיה בטוח שאתה מסוגל להשיג, אתה תשיג הכל, כל מה שאתה רוצה. כמובן שתיאוריה כזו מאוד קוסמת, מאוד מושכת, ואם היא נכונה, חבל שלא להשתמש בה. השאלה אם היא נכונה. ואנחנו הערב נעמוד בהרצאה שלפנינו, נחלק אותה לשני חלקים. החלק הראשון יעסוק בבירור התיאוריה הזו, האם באמת הכל תלוי ברצוננו. הרי יש פתגם יהודי עתיק, אין דבר העומד בפני הרצון. לכאורה זה הסוד שהם מדברים עליו, בפרט שהם טוענים שהם שואבים את הנתונים מתוך התנ"ך. ובחלק השני של ההרצאה נעמוד על הכוחות הרוחניים שבאדם מנקודת מבט יהודית. עצם העובדה שהם טוענים שהתיאוריה מבוססת על התנ"ך, הרי זה מחייב אותנו, עם התנ"ך, לבדוק האם זה נכון. זה ספר שנמצא בידינו. אז בואו נצא למסע ונבחן ונבדוק את הדברים. נעמוד ראשית על עיקרי הסוד, מה הם טוענים, מה הסוד שהם חשפו לעיני כל האנושות. כאן במצגת שלפנינו, לפי יוצרי הסוד, העיקרון הוא אמונה בכוח היקום המעניק לנו את כל מבוקשנו ורצוננו. איך עושים את זה? אם נרצה משהו באמת, העולם יתאים את עצמו לכוח הרצון שלנו ונקבל את מבוקשנו. כשאתם חושבים על משהו, כך הם אומרים שם, אתם הופכים למגנט למה שאתם רוצים. זהו חוק המשיכה. הבעיה לדבריהם, שאנחנו פשוט התרגלנו שלא לבקש, או שמבקשים בצורה לא נכונה, לא מאמינים בכך שזה עתיד להתגשם, להתרחש. הם מוסיפים וטוענים שדווקא העיסוק ברע, גם כשמנסים להילחם בו ולהחידו, מוסיף ומגביר את כוחו והופעתו בעולם. הוסיפו אור ברצונכם, בדמיונכם, במחשבותיכם, והבאתם ברכה ושפע לעצמכם ולכולם. כה פשוט הם אומרים שעד שלא תנסו, לא תאמינו איך זה קורה. תחשוב טוב, יהיה לך טוב, ומיד תראו תוצאות מדהימות. כל מי שעבר כאן בסקירה מהירה על המשפטים הקצרים האלה שמסכמים את התיאוריה שלהם, כבר מרגיש שיש כאן כמה וכמה נתונים שהם באמת לקוחים מתוך היהדות. היהדות מכירה בכך, בכוח המחשבה, בכוח הרצון. אבל בכל זאת, כל אדם שצופה בסרט הזה,
חש תוך כדי הצפייה, אף על פי שהוא מזדהה עם הרבה נתונים שנמצאים שם, הוא חש איזושהי הסתייגות. והשאלה היא האם זו הסתייגות שנובעת מכך שהוא רק לא חשב על זה עד היום, ולכן הסוד החדש הוא כל כך מפעים וכל כך מוזר עד שאנחנו מרגישים מחסום מסוים, או שמא יש כאן באמת ערבוב של אמת ושקר, וחשוב לנו לבדוק על פי היהדות מהן הנקודות הנכונות. אנחנו נפתח בשלוש שאלות היסוד. השאלה הראשונה, על פי היהדות, האם תיאוריית הסוד עומדת בניגוד או בהתאמה לאמונה באלוקים? השאלה השנייה, האם התיאוריה נכונה ועובדת תמיד? והשאלה השלישית, האם קיימת איזושהי סכנה פסיכולוגית או מוסרית בהלך החשיבה הזה? את השאלה הראשונה נשאיר לסוף, נפתח דווקא בשתי השאלות המאוחרות יותר. שאלה ראשונה, מה דעת הציבור? חשוב באמת בהזדמנות זו גם לערוך כמין סקר, מה דעת הקהל בעניין הזה? האם התיאוריה נכונה ועובדת תמיד? כי הם טוענים שאם ראית שזה לא עובד, כלומר רצית משהו וזה לא פעל, לא הגעת לכך, הרי זה נובע מהעובדה שלא רצית באמת. הרצון שלך לא היה ממש חזק. אילו היית רוצה רצון חזק ואמיתי, היית משיג את כל מה שאתה רוצה. מה דעת הציבור שנמצא כאן על כך? ככל שאני חושבת על זה יותר, אני חושבת שהתיאוריה הזאת היא נכונה בחלקה, אבל היות ואני מאמינה ומדובר על זה הרבה, שהאדם הוא לא הקובע הבלעדי על חייו, ונשלט והשליט היחיד בחייו, דיינו יש קרמות, יש גורלות, יש יהודים, יש כל מה שקשור למעלה. אז אני לא חושבת זאת אומרת שהאדם הוא יכול לבד, זאת אומרת להחליט ולעשות את מה שהוא באמת רוצה. אז היא כאן אומרת שהתיאוריה נכונה, אבל יש זמנים שלא יעזור שום דבר, זה לא יעבוד. אם כך, במילים אחרות את אומרת שהתיאוריה לא נכונה, כי הם טוענים שזה יעבוד תמיד. את רק צריכה לרצות באמת. עוז אולי רוצה לומר משהו. אני ראיתי סרט, סרט מדהים, ואני איזה חודש אחרי זה הייתי בהיי, כי קראו לי דברים מדהימים. הסרט באמת אומר שאם אתה תחשוב באמת ותאמין בזה, ואתה צריך להגיד, יש הרבה איזה... אני גם עושה מפגשים פעם בשבוע, דרך אגב, עם הפורום של הסוד. אבל אתה מסכים עם העיקרון שאם תרצה, תשיג כל מה שאתה רוצה. שאתה בעצם כוח משיכה, אתה מגנט כלפי הכוח של היקום, אתה מחליט, רוצה באמת, והכל יגיע אליך, אתה תשיג את הכל. שאלה קשה, מה שאלה קשה, אתה שואל אותי כבוד הרב, אני... בגדול כן, כמובן עם הסתייגויות. עם הסתייגויות. יש עוד מי שרוצה להביע דעה בעניין הזה? כן, בבקשה. תראה, אני לומד, וזה השנה הראשונה שלי, ואני, שתי מקצועות מאוד מאוד חשובים, אני השקעתי בהם המון המון זמן, וכל כך רציתי להצליח בהם, ולא הצלחתי בהם, בשני המקצועות האלה. הם טוענים שזה אומר שלא רצית באמת. לא, אני רציתי מאוד להצליח, בגלל זה אני גם נכנסתי לתחום לימודים הזה, כי אני רוצה להצליח בו ולהתקדם בו. אתה אומר שאתה ממש ממש רצית, וזה נבע מעומק הלב, לא היה לך ספק בכך, הלכת על זה בוודאות גמורה, ובכל זאת זה לא הצליח. כן, נעבור לשאלה הבאה. האם קיימת איזושהי סכנה פסיכולוגית או מוסרית בהלך חשיבה כזה? תיאוריה כזו שהיום הולכת ונפוצה בעולם וכובשת קהלים רבים, מן הראוי לבדוק האם יש בה גם סיכון, או שזה רק עניין נחמד כזה, יצא בסדר, לא יצא לא בסדר, לא קרה שום דבר. האם יש כאן סיכון כלשהו? ישנו סיכון, כי כשאתה אומר דבר כזה מוחלט, אתה אף לא יודע לאן האנרגיה הולכת, למקום השלילי או החיובי. כי אם בן אדם יודע שדבר כזה מוחלט יקרה, הוא יכול לכוון את זה גם למקומות שאנחנו לא רוצים אפילו לחשוב עליהם. והסיכון הוא במקום של איך אני יכול להרוס. ואם אני יכול להשיג, אז אני יכול להשיג גם את הדברים שאני יכול לכפות על אחרים דברים, או דברים שיהיו במקום לא כשר מבחינת הבריאה. אז את אומרת שיש כאן סיכון מוסרי, שאנשים מרוב ביטחון בעצמם יבינו שגם יכולים לכפות עצמם על אחרים, גם בדברים שהם לא צודקים ולא נכונים. אפשר לקחת גם רודנים למיניהם, שהרי מאוד רצו, והם בכוח הרצון. וזה עבד בצורה מאוד ברורה גם בהיסטוריה שלנו. אנחנו מכירים את המקרים האלה שמישהו החליט משהו והביא אנשים למצב של להקשיב לו, והביא אותם למקום השלילי ביותר. לדוגמה היטלר. דעה אחרונה בעניין הזה, כן בבקשה. הוכחה שבכוח התפילות
אפשר לשנות את המציאות בכך שאומרים שישראל היא מעל המזל. כלומר, יהודי שנגזר גורלו ויש לו גורל מסוים, בכוח האמונה והתפילות שלו, כמו שכתוב, קרוב השם לכל קוראיו, לכל אשר יקראו באמת. ואם אמונתו חזקה, וזה בא מעומק דליבה, מעומק נשמתו וליבו, הוא יכול בכוח התפילות והאמונה והבקשות והתחנונים לשנות מציאות שצריכה להיות. אז אתה אומר בעצם, לגבי השאלה הקודמת, אני מבין שאתה מתייחס לשאלה הקודמת, שלהאמין בכוח היקום זה לא הולך, אבל כשאתה מפנה תפילה למי שברא את היקום, כאן אתה כן יכול להשיג את מה שאתה רוצה. בואו נשאל שאלה כזו. מה קורה לאדם שלמד את התיאוריה, הפנים אותה, התמיע, והחליט לעצמו שהוא בוודאות גמורה זוכה בפרס הראשון של הלוטו 50 מיליון שקל. והוא משקיע בזה שבועות וחודשים של מחשבה, וקונה את כרטיס הלוטו. הוא בוודאות יזכה. יש לנו ודאות גמורה שהוא יזכה. מה קורה לו מבחינה פסיכולוגית כשהוא מתבשר שהוא לא זכה אפילו לא בשקל? הוא עלול להגיע למשבר לא פשוט. הרי הוא היה בטוח, וכך הוא למד, וחלם על זה ימים ולילות. אז אם נאמר שאין דבר כזה, הוא יזכה בוודאות, אז בסדר, הוא יזכה בוודאות. לפי דבריהם, הוא יזכה בוודאות. אבל לפי הדעה הרווחת כאן, שיש בזה משהו בכוח הרצון, אבל אי אפשר לומר ב-100% שזה יקרה, הרי נמצא שיש בתיאוריה הזו גם סיכון מסוים לאנשים שמאוד ירצו, מאוד יקבו, ומאוד רוצה מישהי. היא שחקנית מפורסמת, והוא חולם עליה ימים ולילות, הוא בטוח שזאת תהיה רעייתו, רודף אחרי החודשים, ובסופו של דבר מתברר בעיתונות, מתפרסם, שהגברת הזו מתחתנת עם שחקן אחר. מה הוא יעשה לעצמו באותו ערב של החתונה? זה לא פשוט. כלומר, לתת לאנשים תיאוריות שיש בהן תקווה וכוחות זה דבר טוב, אבל צריך לחשוב גם על הסיכונים שיכולים לצאת מזה. למעשה, כפי שראינו כאן בתשובות של כולם, יש כאן תערובת של מעט מבוכה של כולנו בין נקודות האמת שכן נמצאות בתיאוריה לבין התחושה שבכל זאת יש כאן משהו שלא מסתדר ואולי אפילו מסוכן. אז כעת נוכל לגשת לשאלה הראשונה, מהי העמדה היהודית? על פי היהדות, האם תיאוריית הסוד עומדת בניגוד או בהתאמה לאמונה באלוקים? ואז נוכל מעט להגיע לסדר על פי הידיעות שנתנו לנו חז"ל איך להיות מאוזנים בעניין הזה. לפי ההיגיון ולפי התורה, האדם כפוף לאלוקים ולא האלוקים כפוף לאדם. ברגע שאתה מדבר על אמונה בכך שכל מה שתרצה היקום יביא לך, אתה בעצם מוציא את האלוקים מתמונת ותפיסת החיים, ואתה מכניס את היקום. אתה אומר שאתה כוח משיכה, ואם תרצה אתה יכול למגנט אליך את כל הרצונות. במילים אחרות, הוצאת את האלוקים מהתפיסה של החיים של אותו אדם. נקודה נוספת שהאדם המאמין צריך לחשוב לעצמו, הרי הוא יכול לומר, טוב, אתה יודע מה, בוא לא נסכים איתם עם המילה היקום, נחליף את היקום באלוקים. אבל אם תרצה, אלוקים ייתן לך. גם זה לא מדויק. וכי אב אוהב, נותן לבן את כל מה שהוא רוצה? אבא שאוהב את הילד, הוא ייתן לו את כל המשאלות שלו? ילד בכיתה ג' שבא לאבא ואומר לו, אבא, נכון, אתה אוהב אותי? הוא מחבק אותו, מנשק אותו, בוודאי שאני אוהב אותך. הוא אומר לו, אם אתה אוהב אותי, תרשה לי לשחק עם המחשב שסבא נתן לי ליום ההולדת, ולא ללכת לבית הספר עד כיתה ח'. הוא יאפשר לו? הוא לא ייתן לו. וכשילד צריך לעבור ניתוח, אבא ייקח אותו לבית החולים ויחזיק אותו חזק, גם אם הילד בוכה וצועק. לא תמיד הילד יודע מה טוב לו. אז איך אפשר לומר שאם אני רוצה, אני אקבל את כל מה שאני רוצה מהאלוקים? הרי הוא ודאי יודע טוב יותר ממני עם מי טוב לי להתחתן. וגם אם אני רוצה להיות נשוי לאותה מישהי, ייתכן שלי זה לא טוב, והוא יכול לסדר לי את זה אחרת. יש אנשים שזכו בפרס הראשון של הלוטו, וחייהם נהרסו מאותו היום. 90%. לפי סטטיסטיקה זה 90%. כן, את זה לא ידעתי שזה מגיע ל-90%. כשאני חושב על זה, נראה שאתה צודק, מבחינה הגיונית, נראה שזה באמת כך. כך זה אמור להיות. הפלא על אותם 10% שחייהם לא נהרסו. אבל בכל זאת כולנו הולכים לקנות כרטיסי לוטו משום מה.
ככה זה עובד. כתוב שהעולם נקרא עולם מלשון העלם, ומעלים ומסתיר מהאדם איך לחיות נכון. תפקיד שלנו לחשוף את האמת הזו. הנקודה השלישית שצריך לתת עליה את הדעת, אדם שמאמין בתנך, בפרט בתיאוריה שמתבססת על התנך, הרי התנך עצמו אומר שזה לא מדויק. בתנך לא כתוב, והיה אם תחשבו שאתם רוצים שהכל יהיה טוב, יהיה לכם טוב. מה כתוב בתורה? והיה, אומרים את זה בקריאת שמה, אם שמוע תשמעו אל מצוותיי, ונתתים את ארציכם. כלומר, הדבר תלוי במעשים, ולא במחשבות וברצונות. אדם שהוא מוחת ועושה מעשים רעים, אבל מאוד רוצה שיהיה לו טוב, שלא יצפה שהדברים יתרחשו בוודאות. יש אמנם תשובות ביהדות, למה לפעמים רואים צדיק ורע לו, רשע וטוב לו? בדרך כלל זה לא כך, בדרך כלל צדיק וטוב לו, רשע ורע לו. גם אם לא רואים את זה חיצונית, מי שמכיר את המערכות היותר פנימיות, אז רואים שהצדיק, גם אם הוא לא נוסע עם יגואר, טוב לו בחיים הפרטיים שלו. והרשע שיכול להיות עם כל המטוסים הפרטיים והרכבים הכי מפוארים ובנייני פאר ואי מי שלא, אף אחד לא מבטיח לך שטוב לו באמת. שב איתו פעם לשיחה אישית ותראה שהוא מקנה בחיים הפרטיים שלך. אבל יש גם מצבים של צדיק ורע לו, רשע וטוב לו, שגם על כך יש תשובה ביהדות. מדוע זה כך? יש תשובה אחת של גלגולי נשמות, שלפעמים האדם באמת צדיק, יש לו חשבון מגלגול קודם שהוא צריך לתקן אותו. לפעמים זה על חטא קטן שהיה לו בעולם הזה, והאלוקים מנקה אותו מאותה עבירה כדי לתת לו את שכרו על כל המצוות שעשה. כמו שכתוב בתהילים, איש בער לא ידע, איש בער, בער כלומר שהוא לא מבין, וכסיל לא יבין את זאת. את מה? בפרוח רשעים כמו עשב, ויציצו כל פועלי אבן. מה התשובה? להישמדם עד עד. יש רשע שהקדוש ברוך הוא נותן לו את מעט זכויותיו בעולם הזה, כדי למחוק לו את כל הזכויות, כך הוא יוכל להגיע לעולם האמת רק עם חובות, ואז הוא יוכל לנקות ולטהר אותו שם, כי אם הוא יגיע עם ההערות של המצוות, אי אפשר להכניס אותו למקום שמנקים, אז עדיף לתת לו את שכרו בעולם הזה, גם זה לטובתו, כדי שיוכל להיכנס לאותו מקום של ניקיון בעולם הבא. לעומת זאת, צדיק התמר יפרח, כארז בלבנו נשגה, התמר הוא לא כמו עשב, ויציצו כל פועלי אבן, שהוא צומח כמו עשב. התמר צומח לאט לאט, הארז לאט לאט, אבל שתולים בבית השם, בחצרות אלוקנו יפריחו, עוד ינובון בסבה, דשנים ורעננים יהיו, כך נאמר בתהילים. כלומר, לכל צער, לכל שכר, יש סיבה. יש מצבים שבהם הקדוש ברוך הוא מביא איסורים על האדם, לא כדי לנקות אותו מהעבירות שלו, אלא כדי לרומם אותו לגבהים רוחניים, שבלי האיסורים האלה הוא לא היה מגיע אליהם, הוא לא היה חושב על זה. הוא שקוע יותר מדי בחומר, בהרגל, בסדר יום, הוא רץ ממקום למקום, פתאום בעיה בריאותית, פתאום משבר, מתחיל לחשוב מה אני עושה כאן בעולם, איפה החיים, מה העיקר, מה תפל, מתרומם לגבהים אחרים, גם זה לטובתו. אבל התורה עצמה הרי מקשרת עתיד במעשה, ולא עתיד רק ברצון ובמחשבה. כלומר, האדם שמאמין באלוקים ובתנך, יודע שהדברים אמנם יש בהם משהו, אבל לא מדויקים בלשון המעטה, כפי שהם מציגים את הדברים בצורה כזו, שאם אתה תרצה, תשיג את הכל. אז מה האמת? איפה האיזון הנכון? כוח המחשבה, על פי היהדות, חשיבה חיובית, היא הצעד הראשון להצלחה. זה נכון. בלי חשיבה חיובית, קשה מאוד להצליח. אם אתה הולך לרעיון עבודה, ואין לך חשיבה חיובית על עצמך, רוב הסיכויים שלא תתקבל לעבודה. אתה תשדר את זה. ירגישו עליך את החוסר ביטחון, את האי מסוגלות. לעומת זאת, אדם שמראה מצד אחד שיקול ברעיון עבודה, מהי הדרך הנכונה. לא להשיב על כל מה ששואלים אותך, אין בעיות, 100% אני מצליח. וגם לא לומר, להיכנס פתאום לענווה. תראה, השם יעזור, אני לא יודע, עד היום לא ניסיתי. רותי, תכניס את לפידות בבקשה, תודה. בוא, כנס, בוא. נעים מאוד, שב, בבקשה. תודה רבה, אני יכול לשבת? כן, כן, בבקשה, שב. אין לי בעיה גם לעמוד אם זה... לא, שב, שב, בבקשה. אני לא נעלה וזה בסדר, אני יכול לעמוד, אני ממש, אני לא... שב. תודה. אני רואה פה שיש לך המלצות חזקות מאוד. תודה. בוא נאמר, הצלתי את המפעל, לא לבד הצלתי את המפעל, כלומר, עזרו לי, אבל אני זה
הזרמתי 300 מיליון דולר דרך הממשל הבריטי. אז זה לא אני, עזרו לי, יש לי קשרים. זה לא מה שאני לבד, אבל בוא נאמר שאני אגיד את הרעיון, ועזרו לי, ואני זה שניהלתי. זה עבודת צוות בסופו של דבר, אתה מבין? זה לא ממש אני, כלומר. עכשיו כתוב בו שאתה הצלת 500 איש ממוות בטוח. זה הייתה בגלל התעסקות מטוס, אני טיפלתי בפצועים ברגע המיידי הראשון, אבל אותם זה לא ממש, זה עבודת צוות, אחרי זה הגיעו אמבולנסים וסייעו לי, ואני תכלס אינשמתי את רובה, אבל זה לא ממש לבד, כי זה היה עבודה של אחרי זה הגיעו אמבולנסים, אני זה שטיפלתי, התרוצצתי שם הרבה מאוד, בוא נאמר שהרבה מאוד בזכותי, אבל לא תמיד אפשר להגיד שזה אני, כי זה עבודת צוות, ותמיד עוזרים, ואתה לא, אף פעם לא לבד. וגם מהצבא המלצות טובות מאוד. צלש, אות העוז, אות הגבורה, אות המסע. בוא נאמר, זה לא פשוט לעמוד לבד מול 300 טנקים סורים עם מסטינג ומשוקים. אבל עוד פעם, עוד פעם, זה לא אני לבד. אחרי זה הגיעו מסוקים וטנקים ועזרו לי. אומנם אחרי שעה, שעתיים שהתמודדתי לבד, אבל תכלס בסוף הייתה מין עבודת צוות. אני לא יכול לקחת את כל הקרדיט עליי, למרות שהרמטכ"ל שיבח אותי ואמר לי שחייל כמוני. אז מה כן עשית לבד? זאת אומרת, זה לא אני, אני רק חיכיתי, ואחרי זה אתה מבין, עוד פעם הגיעו אנשים, אני רק במקרה הייתי שם, זה לא הייתי לבד, אתה יודע, הגיעו וזה, מה כן עשית לבד? אני כתבתי את זה. שמע, אתה מוכשר, אתה יודע, אני האמנתי לכל מילה. כן. אבל לא עשיתי את זה לבד, הרי זה עבודת צוות, כלומר, אני הגיתי את הרעיון, אבל הקלידו וחשבו ואמרו לי מה לעשות בדיוק. אז מיקרו. עושה את ההקלדה. לפידות, אתה מוכן לעוף מפה בבקשה? קום, צא החוצה. לבד? טוס מפה עכשיו. לא, אולי צוות. קום, מהכיס. אולי צוות. רותי, את מוכנה להיכנס אליו ולהעיף מפה את לפידות? כן, רותי, אני לא רגיל לבד. תן את הדברים לבד, אבל בדרך כלל... הגישה הנכונה, אני מאוד אשתדל. כשאני נכנס לדבר, אני משתדל באמת לתת את כל כולי, אני מקווה שאני באמת אצליח. אתה נותן לו את האיזון הנכון. אם אתה אומר לו, אין לך מה לדאוג, אצלי הכל 100%, אף פעם לא נכשלתי, אני תמיד צודק, אני תמיד בסדר, אין לי טעויות בחיים, כל מה שעשיתי, הצלחתי. הוא מתחיל לחשוד שאתה קצת מגזים בערך עצמך. לעומת זאת, אם אתה מרגיש שאתה משדר, אם אתה משדר שאתה לא מסוגל לשום דבר, גם אז לא תתקבל. אם אתה מראה את האיזון הנכון, מצד אחד, שאתה בוטח, שאתה כן תצליח, ואתה מוכן להשקיע, ואתה תעשה את הכל, אתה מאוד מקווה, אתה עדיין נותן להבין שאתה חי בתקווה, אבל עם ביטחון עצמי, אז יש לך סיכוי טוב שיראו אותך כאדם מאוזן, ותוכל להתקבל. זאת אומרת, חשיבה חיובית היא חשובה מאוד, בלעדיה קשה מאוד להצליח, אבל לא בהכרח שעל ידה אתה תגיע להצלחה בכל מה שתרצה. אז נראה כעת את ההבדלים היסודיים, כשניקח מה שנקרא את נשמת התיאוריה של הסוד, ואת נשמת הגישה היהודית. מה ההבדל בין זה לבין זה? על פי הסוד, אמונה בכוח היקום המעניק לנו את כל מבוקשנו ורצוננו. על פי היהדות, אמונה בכוח האלוקים המעניק לנו את הטוב לנו באמת. יש כאן הבדל גדול. הגישה של הסוד אומרת, כל מה שתרצה אתה תשיג. הגישה היהודית אומרת, אתה צריך להאמין באלוקים, שהוא ייתן לך את כל מה שטוב עבורך. אז מה זה אומר? שאני אשאר בבית ולא אעשה כלום, ואומר אלוקים יוריד לי כסף מהתקרה? ודאי שלא. זו גישה מנוגדת ליהדות. עליך מוטלת חובת ההשתדלות. אתה לא יכול לומר, אני בוטח באלוקים, אז אני לא עושה כלום, והכל יסתדר לבד. חובת ההשתדלות מוטלת על האדם בכל תחום. אתה רוצה להתחתן? תחפש מישהו. את רוצה להתחתן? תחפשי מישהו. רוצה להתפרנס? תשתדל בענייני פרנסה, עבודה. כך בכל תחום, בריאות, ילודה, כל דבר, על האדם מוטלת חובת ההשתדלות. אבל אם הוא רואה שלאחר כל מה שעשיתי, התאמצתי, השקעתי, רציתי, אבל זה לא הלך. זה לא הלך. האם אני אמור להיכנס לדיכאון, לתסכולים, פתחתי עסק והוא קשל, רציתי אותה והיא לא רצתה אותי? כאן המסקנה על פי היהדות היא, אמנם אני הבנתי שזה טוב לי, אבל האלוקים שיודע הרבה יותר טוב ממני, הוא יודע שלי עדיף לחיות בצורה שונה. קניתי כרטיס פייס כי הייתי בטוח שאם אזכה בפרס הראשון, יהיה לי טוב. אם אני רואה שלא זכיתי, אלוקים ידע שלי עדיף שלא אזכה בפרס הראשון. הוא ידע שלי עדיף לא להיות נשוי לאותה אישה, וכן להפך, היא איתו.
אדם שחי בצורה כזאת זה אדם שחי באיזון הנכון, והוא הכי מאושר. אין כאן סיכונים של משברים, תסכולים, אדרבה. גם במקומות שהוא ישקיע וינסה ולא יצליח, הוא לא יהיה כאותם שכשהבורסה נפלה הם קפצו מהגג. כי הוא השקיע עם חלומות, וכשכל החלומות התפוצצו לו בפנים, הוא חש שהוא לא יכול לחיות יותר. כמה כאלה שכתוצאה ממשבר של נישואין רצו להתחתן, ובדיוק שבוע לפני החתונה היא עזבה אותו. כמה כאלה הגיעו לבעיות פסיכיאטריות, פסיכולוגיות, שלא לדבר על אותם שהתאבדו וגם רצחו אחרים. מאיפה זה נבע? מהשיבוש בהסתכלות הנכונה על החיים. על פי היהדות, האדם צריך לדעת, אני עושה את המוטל עליי, אם אלוקים סידר את זה אחרת, הוא יודע שכך יותר טוב עבורי. נמצא שאין כאן אמונה בכוח היקום, שזה מין עניין ארטילאי, שייתן לי את כל מה שאני רוצה. ואין סיבה שזה יקרה כך. אלא יש כאן אמונה בכוח האלוקים, שהוא ייתן לי את כל מה שטוב עבורי באמת, כי הוא חכם יותר ממני, יודע גם את העתיד, ואוהב אותי, שזה גם יסוד גדול, בנים אתם להשם אלוקיכם, גם על הגויים נאמר, חביב אדם שנברא בצלם, ממילא האדם יודע שאלוקים ייתן לו מה שבאמת טוב עבורו. כעת נראה את ההגדרה של ספר חובות הלבבות, חי לפני כ-700 שנה, היה מגדולי ישראל, ספר נפלא מאוד שמסכם הרבה נושאים שנוגעים להדרכה בחיי האדם עם הרבה עומק. בשער הביטחון הוא כותב כך: מהות הביטחון היא מנוחת נפש הבוטח. זו הנקודה הראשונה, מנוחת הנפש של הבוטח, שיהיה ליבו סמוך ובטוח על מי שבטח עליו, שיעשה הטוב והנכון עבורו. זה היסוד הגדול. רוגע ושלווה. יהודי צריך לחיות ברוגע ושלווה. ואת זה רואים בכמה מקומות בדברי חז"ל. גם בפסוקים בתהילים. דוד המלך אומר את המזמור המפורסם שאנחנו נוהגים לומר אותו בכל שבת בבוקר לפני הקידוש. מזמור לדוד. מה פירוש המילה מזמור? זמר הרבה יותר חזק משיר. שיר, כולם שרים, אתה מצטרף לשירה. אבל זמר בוקע מהלב. הרבה יותר עמוק. דוד פורץ בזמר. מזמור לדוד. מה קרה דוד? ממה אתה כל כך מאושר? אומר דוד, השם רועי לא יחסר. אם הוא הרועה שלי, אני כמו כבש, מה אני מבין? הוא הרועה שלי, אז לא חסר לי כלום. כי אני יודע שהרועה הזה, איך הוא התנהג איתי? בנאות דשא ירביצני. ירביצני, אין הכוונה מכות. רביצה, ייתן לצון שירבוץ במקום שיש שם נאות דשא. בנאות דשא ירביצני. הרביצה של הצון תהיה במקום הכי טוב. על מי מנוחות ינהלני, הוא יוביל אותי למקומות שיש שם את המים הכי טובים. נפשי ישובב, נפש שובבה זו נפש שהיא רוקדת מבפנים. ינחני במעגלי צדק, כל הסיבובים, המעגלים שהוא יסובב אותי בחיים, הכל יהיה בצדק. למען שמו. גם כי אלך בגי צל מוות, כעת הוא עובר לזמנים הקשים, גם כשרע לי בחיים, לא ירא רע כי אתה עמדי, אני לא מפחד שיהיה לי רע, כי אתה עמדי. שבטך ומשענתך הם הינחמוני. מה זה שבט? מקל. מה זה משענת? גם מקל. מה ההבדל ביניהם? בשבט מקים ועל המשענת נשענים. אומר דוד לאלוקים, אותו מקל שאתה מכה אותי ואותו מקל שאתה נותן לי להישען עליו, הם הינחמוני. זו הנחמה שלי, כי אני יודע שיש מי שמשגיח עליי. מתי דוד אמר את המזמור הזה? חז"ל אומרים שאת המזמור הזה הוא אמר לא כשהוא היה מלך, הרבה לפני. כשעדיין היה נרדף על ידי שאול, שאול היה רודף אחרי דוד ומבקש להרוג אותו עם כל הצבא. והיה בורח בלילות בין ההרים. זה פחד נורא, זה מה שהוא אומר, גם כי אלך בגי צל מוות. אני לא מפחד, הוא אומר, גם בזמנים הקשים האלה. כי אתה עמדי, שבטך ומשענתך הם הינחמוני. מה פירוש שבט שמכה שגם זו נחמה? שבט זו נחמה, שבט שמכה זו נחמה זו. אבל הפירוש כך. נתאר לעצמנו עדר של כבשים שצועד. הרי הוא משווה את עצמו לכבש, אז ניקח את המשל הזה. עדר של כבשים שצועד. לפתע, אחד הכבשים קולט שיש כאן יער, הם צועדים על חצץ, והוא רואה יער שיש שם הרבה דשא. הכבש חורג מהעדר, פונה לכיוון היער, רוצה לאכול עשב, פה יש רק חצץ. הרועה קולט אותו שהוא יוצא מהעדר לכיוון ההוא, יש לרועה מקל ארוך, חובט בכבש הזה.
הכבש משחרר איזה מה עצבני וחוזר שוב לעדר. מה הוא מרגיש בלב באותה שעה? הכבש, לא הרועה. אם יש לו דעת, מה הוא ירגיש באותה? מה הוא היה אומר לעצמו? אם הוא היה יכול לדבר עם עצמו, מה הוא היה אומר? רוצה דשא. הרועה הזה לא בסדר. אני רוצה לאכול, מה הוא רוצה ממני? למה הוא עיקה אותי? אם היה לו דעת, אם הוא היה יודע מה קורה שם ביער, איזה חיות היו טורפים אותו שם, הוא היה מודה לרועה על החוותה שהוא נתן לו. כי הרועה אוהב אותך, הוא לא רוצה שתתערף על ידי הזאבים והאריות שם. רק אתה נסחפת לשם, חטפת מכה כדי לחזור למסלול. זה מה שאומר דוד. שבטך ומשענתך, גם המכות שאתה נותן לי, הם הינחמוני, זה מנחם אותי כי אני מבין שיש מי שמשגיח עליי. זה מה שנאמר בתנ"ך, את אשר יאהב השם יוכיח. אדם שהקדוש ברוך הוא אוהב אותו, אותו הוא מוכיח. דווקא לא הוא ייתן את הסתירה, תחזור למסלול. אדם שמרוחק ממנו, אם הוא מפקיר אותו ואומר לו, עזוב, לא רוצה קשר איתך יותר, זה הדבר הכי גרוע. אומר לו, קח את כל השכר על המצוות שלך, תעזוב אותי, לא רוצה איתך קשר. אין כללה יותר גדולה מזו. לכן כתוב על הנחש שהקדוש ברוך הוא אמר לו, ואפר תאכל כל ימי חייך. שואלים חז"ל, איזו מין כללה זו? אם אומרים לך, תאכל אפר, זו כללה. אותם שנהרגו בשואה היו מודים לאלוקים אם היו יכולים לסבוע מאפר. זו ברכה הכי גדולה. איפה שיש אפר אתה יכול לאכול. אף על פי שפשט הפסוק הכוונה שכל מה שנחש אוכל הוא מרגיש טעם של אפר. לא כמו האריה שנהנה מהבשר שהוא לא עס. לא כמו הכבשה שנהנית מהעשב שהיא לא עסת. הנחש בולע הכל מרגיש טעם של אפר. אבל מכיוון שפשט הפסוק ואפר תאכל, שואלים איזו מין כללה זו. והתשובה שזו הכללה הכי גדולה. אלוקים אומר לנחש, כל בעלי החיים כשרוצים משהו יכולים לפנות אליי. עיני חול אליך יסברו, ואתה נותן להם את אוכלם בעיתו. יש עוד פסוק, הכפירים שואגים לטרף ולבקש מאל אוכלם. אבל אתה אומר אלוקים לנחש, אני לא רוצה איתך קשר. יש לך אפר, יש לך אוכל, תעזוב אותי. איפה שתלך אתה מסודר, אבל אל תפנה אליי יותר. זו הכללה הכי גדולה. כשאדם מרגיש שאלוקים עזב אותו ולא מתייחס אליו יותר, זו הכללה הכי גדולה, כי את אשר יאהב השם יוכיח. באמת חכמי המוסר אומרים שכשאדם מגיע לעולם הבא, הוא רואה שאיזה מטען הכי יקר הוא הביא איתו לשם. יש לו מטען של מצוות, מעשים טובים, הכל נפלא. אבל הוא רואה שהייסורים שהוא קיבל בעולם הזה, זה המטען שהוא רוצה לשמור על זה יותר מהכל. כי מעט ייסורים בעולם הזה מנקים וממרקים את האדם הרבה יותר מהרבה ייסורים בעולם הבא. אז אדם ביזה אותך, העליב אותך, אשתך פגעה בך, במקום להתקיף חזרה, תודה לאלוקים. קיבלתי את האיסורים האלה, זו מתנה שהוא נתן לי כדי לזכך אותי. אדם שחי כך, גם אם יש לו בעיות כלפי חוץ, הוא תמיד חי בשמחה. כי הוא יודע שהאיסורים נועדו לטובתי. אני צריך לעשות ההשתדלות המוטלת עליי, בריאות, פרנסה, אבל אם יש לי קשיים, הכל לטובה. זה היסוד באמת שאמרו חז"ל. כולנו מכירים את המשפט הזה שמופיע בתלמוד במסכת ברכות. כל דעביד רחמנה לתו עביד. מה שאלוקים עושה, זה לטובה. יבוא האדם וישאל, מי אמר שבמקרה הזה זה לטובה? נכון שיש מקרים בחיים שהיו לי התרחשויות שחשבתי שהם לרעה ובסוף יצא מזה טוב. יש אנשים שכשמפטרים אותו מהעבודה, אדם מפטרים אותו מהעבודה, הוא מתלונן כל היום, רק רוטן. למה אלוקים עשה לי את זה? אני עובד שם 30 שנה. נכון שמסתכר בקושי לחם צר ומים לחץ, אבל גם את זה לקחו לי. את ה-3,000 שקל האלה שהרווחתי, גם את זה עכשיו אלוקים לקח לי. למה הוא עשה לי את זה? יש לו טענות. פוגשים אותו אחרי 10 שנים, נו, מה נשמע? הוא אומר, אל תשאל איזה נס היה שפיתרו אותי. מצאתי מקום עבודה אחר, 8,000 שקל לחודש. אם לא היו מפטרים אותי, הייתי תקוע שם עד היום. והוא לא זוכר כמה תלונות היו לו בעבר, למה אלוקים גרם לו את זה? לא תמיד האדם יודע איך הדברים התגלגלו לטובה. אבל הוא שואל באותה שעה כשקשה לו, מי אמר שגם במקרה הזה זה לטובה? אולי הפעם זה יוצא דופן. התשובה, אלוקים אוהב אותך. ואם הוא עשה את זה, הוא עשה את זה לטובתך. רק צריך לבדוק מה לטובה. חז"ל מספרים על רבי עקיבא, שלכל מקום שהיה הולך היה מלווה בחמור, תרנגול ונר. חמור זה הוולבו שלו, הולך ממקום למקום. תרנגול זה השעון המעורר, היה מאיר אותו בעלות השחר. ונר כדי שיוכל לעסוק בתורה. באחת העיירות לא נתנו לו להיכנס, סגרו את השערים בלילה, פחדו מליסטים שהיו פושטים עליהם בלילות וטובחים בהם. הלך ולן בשדה ואמר הכל לטובה. הוא לא התלונן. אני באתי למסור שיעור תורה, למה לא נותנים להיכנס לעיר? זה מה שאלוקים עושה לי, אני צריך לישון בשדה עם חיות רעות.
באמצע הלילה התעורר מהרעשים של החמור שנוער. ראה שאריה טורף את החמור. מה שנקרא, הרכב עלה באש. אין אוטו. לא נעים. הכל לטובה. שוב מתעורר, התרנגול נטרף על ידי שואל. גם השעון מעורר, הלך. גם זה התקלקל. הכל לטובה. מה שאלוקים עושה זה לטובה. באה רוח, קיבטה לו, אלו קצת תאורה. גם זה נגמר. הכל לטובה. בבוקר, כשהלך לעיר, בא להיכנס, ראה עשן עולה מלמעלה. התברר שבלילה ליסטים פשטו על אותה עיירה, טבחו את כולם, והעלו אותה באש. אמר רבי עקיבא, עכשיו אני מבין למה הכל לטובה. אם היו מכניסים אותי לשם, גורלי היה כגורלם. אם הייתי לן בשדה והחמור היה נוער, או שהיו רואים נר דולק, או התרנגול היה קורה, היו מבינים, יש שם מישהו, היו באים תופסים אותי. אלוקים חיסל את כל מה שסביבי רק כדי לשמור עליי. עכשיו הוא הבין למה זה לטובה. אז יש אדם שבבוקר מבין למה זה לטובה, יש אדם אחרי שנתיים, יש אדם אחרי 120, מגיע לעולם האמת. אבל זה חלק מיסודות האמונה, שאדם שחי באמונה הזו, זה אדם שאין לו צרות. כל המחלות שנוגעות ללחצים, להתקפים, היום רוב המיטות בארצות הברית תפוסות רק מחרדות, פחדים, לחצים, וגם בארץ לא חסר. עם ידיהם של הפסיכיאטרים מלאות עבודה, מה שלא היה בעבר. אם היינו מרגילים את עצמנו לחיות באמונה אמיתית, בביטחון גמור באלוקים, יש אמונה ויש ביטחון. אמונה זו הקומה הראשונה. הביטחון נבנה על האמונה. כשאדם יודע שיש בורא לעולם, לא רק מאמין. יש כאלה שחושבים שמה זה להאמין? אני מאמין באלוקים, או שכן או שלא, אשרי המאמין, יש כל מיני פתגמים. אם אתה לא בטוח, אז למה אתה אומר שאתה מאמין? הוא אומר, תשמע, ואם הוא קיים, אני אסתבך איתו. בוא נגיד שהוא קיים וגמרנו. זה לא נקרא אמונה. אמונה מלשון אמינות. אתה מלווה 100,000 דולר למישהו. שואלים אותך, עבדת על זה 30 שנה, איך אתה מלווה? אתה אומר, תשמע, זה חבר מילדות, אני סומך עליו, אני מאמין לו שהוא יחזיר לי את הכסף. כשאתה אומר אני מאמין, מה אתה מתכוון? 50%, 50%, או שאתה יודע בוודאות? יודע בוודאות שהוא יחזיר לי את הכסף. אמונה זה מלשון אמינות, ברור לי שזה כך. איך האדם ידע באמונה גמורה, באמינות? הרי התורה לא משתמשת במילה אמונה בעניין הזה, היא משתמשת במילה ידיעה. וידעת היום, והשבותה אל לבביך, כי השם הוא האלוקים. יש יסוד גדול איך האדם יוכל לדעת את הדבר. א', על ידי התבוננות בעולם הטבע. היצירה מעידה על היוצר. כל פרט בטבע. התוכנית מעידה על מתכנן, גם אם לא ראינו. אלא שמאוד הגיוני שלא נראה את מי שברא אותנו. אנחנו רואים אחד את השני, כי כולנו שייכים לאותה מחלקה. מחלקת הנבראים, אנחנו קולטים אחד את השני, נמצאים באותו עולם מושגים. אבל אפילו במחלקת הנבראים, לא הבורא, אנחנו לא רואים חיידקים בלי מיקרוסקופ. בשמש אנחנו לא יכולים להסתכל בלי הגנה. ואלה רק יצורים קטנים שאלוקים ברא. אז שאנחנו נראה אותו בעצמו, הגיוני שלא נוכל לקלוט אותו במושגים שלנו. אבל יש מספיק הוכחות מהבריאה שמעידה על הבורא. אדם שלוקח מסלול נוסף להוכחת מציאות האלוקים, זה אדם שבוחן את אמיתות התורה. כל מי שלומד את התורה, 5 חומשי תורה, לומד את מנגנוני ההוכחה שבתורה, שהיא המסמך היחיד, העל אנושי, יש הרבה ספרים בעולם. כל הספרים הם היגיון של בני אדם. התורה אמנם נכתבה על ידי משה, אבל היא הוכתבה על ידי האלוקים. זאת אומרת, הניסוח הוא ניסוח אלוקי. לכן בתורה יש מקום שיש כתיב מלא וכתיב חסר. עם ה', בלי ה', מקום שכתוב הוא וקוראים היא, וכן להפך. הכל על פי הצפנים, הקודים הפנימיים שבתורה. אני עומד לפני סיום כתיבת ספר שנקרא הצופן, על סוד האותיות שיש בתורה. זה ים שאין לו סוף, זה כל כך מרנין את הנפש, כל כך מפעים. במצד שני זה גם מאוד מכאיב לראות איך מלמדים היום ילדים בבתי ספר, שהתורה שלנו, שאבותינו נשרפו עבורה, הם מלמדים את הילדים שכאילו זה היגיון של בני אדם. בני אדם כתבו. ויש אין ספור הוכחות. מנגנון הנבואות שבתנך. איזה אדם יכול לצפות את העתיד? באין ספור נבואות מפורשות, בלי פרשנויות, שחור על גבי לבן, דברים שהתגשמו. הצפנים שבתורה, המדע המדעי שבתורה, אלה שלושת המנגנונים החזקים שיש בתורה. דברים שהמדע גילה היום והתורה ידעה עוד הרבה לפני. כשאדם מגיע למסקנה שהתורה הזו אמת, ובתורה כתוב בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ, גם מתוך התורה אתה יודע שיש אלוקים. אחרי שהוכח לך שמסמך כזה לא נכתב על ידי בני אדם. מה הבעיה היום? אני גם מבין מאיפה נובעת הטעות של אותם שאומרים שהתורה מסמך אנושי. בעקבות התורה נוצרו הרבה דתות
עם כל מיני אנשים שדמיינו שהם משיחים ושהם בני האלוקים. משיגון גדלות לבני אדם. אז זייפו כל מיני תורות אחרות. אז זה גרם לחשד בכל התורות שבעולם. כל ספר שמתיימר להיות אלוקי, מסתכלים עליו כבר בעין חצי עקומה, שאולי זה לא רציני. אבל כל בר דעת שיבדוק וישווה בין זה לבין זה, באתר הידברות באינטרנט, יש הרצאה שנקראת תורה מן השמיים, שנועדה ללבן את ההבדלים שבין הדתות האחרות לבין תורת ישראל. וכך כל אדם יכול לראות מתוך התורה את הבורא בעצמו. חז"ל אומרים שבעוד שכל האנושות עבדה עבודה זרה, היה אדם אחד שהיה מוכן להישרף באש עבור האלוקים. מי זה היה? אברהם אבין. בשביל האמונה שלו היה מוכן למות. אמר לו אלוקים, אחרי שניסה אותו בעוד ניסיונות, סך הכל 10 ניסיונות התנסה, אתה וזרעך אחריך, אתם תהיו לי ממלכת כהנים וגוי קדוש, וייתם לי סגולה מכל העמים. כל הגויים יקרים לי כי הם אזרחי המדינה. אבל אתם כמו הבנים שלי, בנים אתם להשם אלוקיכם. זו הסיבה שאנחנו עמעט מכל העמים. תמיד משפחת המלוכה היא עמעט. זו הסיבה שאצלנו אין מיסיון. שמת לב שתופעה מעניינת. הנוצרים רוצים שכל העולם יהיה נוצרי. המוסלמים מוכנים לעשות הכל, ג'יהאד, רק שכל העולם יתאסלם. היהודים, גם כשגוי בא להצטרף אלינו, אנחנו אומרים לו, עזוב, בשמה אתה צריך את זה? תישאר גוי, שמור 7 מצוות שהגויים חייבים בהם. הרי התורה ניתנה לעם ישראל במטרה להיות אור לגויים, להעביר לגויים את 7 מצוות שהם חייבים בהם. ואנחנו 613. אומרים, בשמה אתה צריך להסתבך, תישאר עם 7. רק אם הוא מתעקש ובאמת רוצה, ומוכן לעמוד בתנאים של ברית מילה, תבילה וקבלת מצוות, אז מקבלים אותו. למה? עם ישראל טוען, אנחנו מועדון יוקרתי. בנים אתם להשם אלוקיכם. למועדון יוקרתי לא כל אחד מתקבל. יש תנאים. לכאורה יש כאן התנסות. אבל הבורא אמר בתורה שלו, אחרי שאדם יודע שהתורה אמת, הוא עצמו כותב בתורה, שאומנם כל האזרחים שלי יקרים לי, כל בני האדם, ולא כמו שיש כאלה שחושבים שהיהדות רוצה באובדנם של הגויים, חלילה לומר כך, היהדות רוצה שלכל האנושות יהיה טוב, שלא יהיה רעה ולא מלחמות בשום פינה בעולם, שכולם יחיו טוב, זה האינטרס היהודי. אבל לעם ישראל הוא אומר, אתם תהיו לי ממלכת כהנים. למה? כי אתם מזרעו של אברהם שהיה מוכן למות עבורי. אז זה ראשית לגבי אלוהי ישראל, באמת הוא לא רק שלנו אלא של כל האנושות. לגבי השאלה איפה היה אלוקים בשואה, יש על כך הרצאה של 1.5 שעות, אני יכול רק לסכם אותה. במילים, פשוט רק לשנות את הניסוח שהזכרת. איפה היה אלוקים? סימן שאלה. תשובה, בשואה. בדיוק שם הוא היה. כי באמת כשרואים את הפסוקים בתורה, עם התיאורים שהם בהחלט מעוררים זעזוע, תיאורים שמופיעים בתורה, ואתה רואה את כל מה שהתגשם, עובד גם לרובד ההצפנות שבתורה, אתה רואה שהוא עמד בכל מה שהוא אמר. אבל זה נושא בהחלט ארוך, גם כאוב. כן, זה נושא שניתן לתת בו תשובות לשכל ולא לרגש. הרגש תמיד יצעק. כי אנחנו כאובים, אבל לפחות לשכל, יש הרצאה באתר הידברות של הרב יוסף בן פורט, איפה היה אלוקים בשואה? הרצאה שהתקשרו אליי גם מארצות הברית, ביקשו רשות והוא כמובן הרשה, תרגמו את ההרצאה לאנגלית והפיצו אותו שם, את ההרצאה הזו, הפיצו שם בהמון עותקים, כי באמת אנשים מאוד התחברו לדברים, אז מי שמעוניין בתשובה המלאה, זו הרצאה ארוכה שכדאי לצפות בה באתר. איך היהדות מסתכלת על כוח המחשבה? הבעל שם טוב אמר כלל גדול, האדם נמצא במקום שמחשבתו נמצאת. גם כאן מי שיקח לעצמו את הפתגם הזה כסיסמת חיים ירוויח המון בחיים, יהיה מאושר. אומר הבעל שם טוב לאדם, אתה יודע איפה אתה נמצא? במקום שהמחשבה שלך נמצאת, לא במקום שהגוף הפיזי שלך נמצא. דוגמה פשוטה, נתאר לעצמנו ניצול שואה. חלפו 10 שנים, כל בני משפחתו שם נהרגו ונשחטו ונטבחו באכזריות. הוא עלה לארץ, הקים משפחה, והנה בשנת 2007, הוא נמצא בתל אביב, משתתף בחתונה של נכדו. הנכד מתחתן, חתונה שמחה, ריקודים, שירים, שמחה, אולם. והנה האדם הזה מתיישב, משעין את הראש על היד ונזכר בימים ההם, בימים הקשים. הוא שוקע בהרהורים ונזכר איך שהרגו את בני משפחתו. הוא רואה את זה שוב מול העיניים, משחזר את כל מה שהיה, חש את כל הצרות. היכן האדם הזה נמצא באמת?
הוא נמצא בשנת 2007 בתל אביב, או שהוא נמצא כעת בשנת 1942 באירופה. הוא נמצא בשואה, הוא לא נמצא כאן. פיזית הגוף שלו נמצא כאן, אבל הוא באמת לא נמצא כאן, כי האדם נמצא במקום שמחשבתו נמצאת. לכן, עצם הנקודה הזו, שעלינו מוטל לחשוב טוב ואז גם נרגיש טוב, היא נקודה נכונה. אבל לא עד כדי שכל מה שתרצה יתגשם, כמו שראינו קודם. החשיבה היא מאוד חשובה. חשיבה חיובית הוכח היום שהיא מרפאת מחלות. יש מה שנקרא דמיון מודרך. אנשים שנחשבים חולים סופניים, אבל בכוח הרצון וההתבוננות העצמית והשכנוע העצמי, הוא אומר לעצמו, אני יודע שאני הולך ומחלים. אני יודע שאני הולך ומבריא. ושוב ושוב הוא משכנע את עצמו. מחקרים מצביעים על כך שתאים הרוסים בגוף מתחילים להתחדש, כי הנפש משפיעה על הגוף. כשאדם נכנס לאווירה וביטחון שהוא הולך ומחלים, הולך ומבריא, אז זה באמת קורה. בערבון מוגבל. זה מה שבאנו לעשות את האיזון הנכון, כן? שיש כוח גדול למחשבה, יש כוח גדול לרצון, אבל תמיד זה קשור לדברים אחרים. אם אדם חולה, חי בביטחון ובשמחה, אז הוא יאכל טוב וישתה טוב וישן טוב. אבל אם הוא גם חולה, והדאגה שלו גורמת לו לחוסר מצב רוח, ואז גם אין לו תיאבון לאכול, והוא לא ישן טוב מדאגות, הגוף יתקשה מאוד להתמודד עם המצב החדש. כלומר, הנפש, השמחה, הרצון מאוד משפיעים על הגוף. אבל, כמו שהזכרנו, עד גבול מסוים. נעבור כעת, בקצרה, להתבוננות בגדולת האדם ויכולת השפעתו על המציאות על פי הקבלה. מה כן באמת תלוי בנו? עד כמה האדם גדול ועד כמה בידו לפעול ולעשות דברים? על פי תורת הסוד, האדם סולם מוצב ארצה וראשו מגיע השמיימה. כן, כעת אנחנו באים לאזן לצד השני. דיברנו על כך שלא הכל תלוי באדם, יש כוחות עליונים, תלוי במעשים שלו. אבל מצד שני צריך לדעת שהאדם הוא בעל כוחות אדירים. האדם סולם מוצב ארצה וראשו מגיע השמיימה. על פי תורת הקבלה, כשאלוקים ברא את היקום, הוא לא ברא את היקום חומר מכלום. החומר לא הופיע ישירות מהעין. אלא ראשית האלוקים האציל יקום רוחני זך, ממנו השתלשל פחות רוחני ופחות ופחות, עד ההתגשמות של עולם החומר. בלשון המקובלים זה נקרא השתלשלות העולמות, עולם אק, שהוא קוצו של יוד, יש בשם הוויה ארבע אותיות, יוד, אחר כך ה' ו' ובסוף ה'. עולם אק זה קוצו של יוד, כתוב שרבי עקיבא היה דורש תילי תילים של הלכות על קוצו של יוד. מה יש לדבר על קוצו של יוד? זה העולם הזה, ההתנוצצות הראשונית של היקום. ממנו השתלשל עולם האצילות, ממנו עולם הבריאה, ממנו עולם היצירה, עד ההתגשמות של עולם החומר, זה עולם העשייה שאנחנו נמצאים בתחתיתו. רק לא כמו שתיארתי את זה כאן, אחד מתחת השני, אלא מדובר ביקום בתוך יקום. כשיש מעטפת רוחנית שעוטפת את הכל, ואנחנו אי שם בפנים כגרעין מאוד קטן, זה כל היקום הגשמי והחומרי שאנחנו מכירים. האדם נברא כאשר שורש נשמתו לקוחה מעולמות עליונים. נשמת האדם היא מאוד גבוהה, היא חצובה מהעולמות הרוחניים. כל פעולה שהאדם פועל כאן, הוא מיד משפיע בעולמות רוחניים, ואז השפע יורד וחוזר ומשפיע בעולם הזה. לכן האדם נברא, בצלם אלוהים עשה את האדם, כך נאמר בתורה. מה פירוש שהאדם נברא דומה לאלוקים? לא חיצונית, לא פיזית, אין לו גוף ואין לו דמות הגוף. אלא ביכולת, האדם יכול לפעול ולעשות ולחולל מציאות. כדי להבין את הדברים יותר בעומק, נתבונן ראשית מיהו האדם. אולי לפני כן יש לפנינו כאן ציטוט מספר נפש החיים. נפש החיים היה תלמידו של הגאון מווילנה. שמו היה רב חיים וולוז'ין, מגדולי המקובלים. הוא כותב כך: כמו שכל פרטי תנועות עברי הגוף הם על ידי נשמת החיים שבו, כפי תנועותיה, איך שהנשמה זזה היא גם מניעה את הגוף. כן, כל נטיית הכוחות והעולמות, העליונים הרוחניים, תיקונם ובניינם והריסתם חס ושלום, הוא רק לפי עניין ההתעוררות ממעשה האדם למטה. אנחנו פועלים כאן, משפיעים למעלה, זה יורד לכאן. רק ראשית נראה מי הוא בעצם האדם, ממה אנחנו עשויים. בתורה נאמר, וייצר השם אלוקים את האדם עפר מן האדמה, ויפח באפיו נשמת חיים, ויהי האדם לנפש חיה. כלומר, האדם עשוי ממעטפת חומרית שזוהי גוף, ופנימיות רוחנית שמתמזגת, זוהי הנשמה. מה קורה כשהאדם מת? יש לנו עוד פסוק, שהמוות הוא לא חידלון. וישוב האפר על הארץ כשהיה, האפר חוזר לארץ כמו שהוא היה בתחילה, והרוח תשוב אל האלוהים אשר נתנה.
אז מי הוא האדם, הגוף או הנשמה? הגוף שקלה או הנשמה שנשארת לנצח? אומר האריזל בתחילת ספרו שער הגלגולים, דע כי האדם עצמו הוא הרוחניות אשר בתוך גוף, והגוף הוא לבוש האדם ואיננו האדם עצמו. מה פירוש המשפט הזה? האדם, האני האמיתי, זו הרוחניות שבתוך הגוף. הגוף הוא רק לבוש, רק מעטפת. אין אדם שיכול להחזיק בבגדה ולומר זה אני. הבגדים הולכים איתי כי אני הולך, השרוול מתקפל כי אני מקפל את היד. אבל זה לא אני פושט את הלבוש ומפסיק לזוז. באותה מידה כשאדם פושט את הגוף, כשם שתינוק נולד משיל את השיליה, האדם עוזב את העולם הזה משיל את הגוף. פה הוא לא זקוק לשיליה, הוא מוריד אותה. גם כשהוא עוזב את העולם הזה ועובר לעולם הרוחני, הוא לא צריך את המעטפת הזו, אז הוא מוריד אותה. כמו שפרפר בוקע מהביצה, מתגלם מהגולם יוצא פרפר. כך אצל האדם, יש תהליכים. אבל האני האמיתי לא מת אף פעם. בעולם המדע המודרני חקרו את העניין הזה מכמה היבטים. נראה כעת סרטון, ממש תקציר משלושת ההיבטים המרכזיים שבעולם המדע המודרני היום חוקרים. יש כמה אוניברסיטאות שפתחו מחלקות מיוחדות כדי לחקור את העניין הזה. ראשית, אנשים שמתו מוות קליני וחזרו לחיים ומספרים מה קרה להם באותה שעה כשהיו מחוץ לגוף וראו את כל מה שקורה למטה. ילדים שזוכרים את הגלגולים הקודמים שלהם. יש סרטון מאוד מפורסם של ילד דרוזי. חוקרים טוענים שהדרוזים זוכרים יותר, לא שהם זוכרים יותר, אלא שהם מדובבים את הילדים יותר, כי שם אצל הדרוזים גלגולי נשמות זה אחד העיקרים המרכזיים של האמונה. אז כשילד מתחיל לדבר על זיכרונות מגלגולים קודמים, תמיד ימצא במשפחה מי שידובב אותו וינסה להוציא ולעזור לו לשחזר. אז נראה ילד דרוזי כזה, כשהיה בגיל 10-11, משחזר את מה שהיה, אחר כך נראה אותו כשהוא בן 3, ואחר כך כפי שהוא נראה היום, היום הוא כבר בחור גדול, נראה איך שהוא מספר על הדברים. וכן, אולי יש מי שראה, לפני לא הרבה זמן, הייתה תוכנית של דודו טופז בטלוויזיה, שבה הוא ערך סיאנס בשידור חי, הביא לשם כמה אנשים שעשו את הסיאנס, הוא גם מספר על עצמו, שהוא עצמו הוריד את אביו, שאמר לו דברים. צריך לציין שאסור לעשות את זה. אבל אותם שכן עורכים סיאנס, מוכיחים את הישארות הנפש. זה נקרא לדרוש אל המתים, לעלות באוב, דבר שאסור על פי ההלכה, יש בזה גם צער לנשמת הנפטר, וגם נזק למי שעורך. אבל אותם שעורכים מוכיחים את הדברים. אז בואו רק נראה את הסרטון הזה, ואחר כך נעבור להתבונן בגדולת האדם, במהות האמיתית, עד כמה יש כוחות רוחניים לאדם. זה התחיל בערך כשהוא היה בערך בגיל 3, בן 3. היה מבטא שמות בצורה נכונה, ואז כל הזמן הוא רצה כביכול לפגוש עז. הם לא ידעו מי זה עז, הם חשבו שהעז זה השכן שלנו, שקוראים לו אבו לעז. לא התייחסו. אני בכל אופן, בשבילי, זה היה משהו שאני בכלל לא האמנתי, למרות שאצלנו כולם מאמינים, אני בשבילי התופעה הזאת היא דבר בלתי אפשרי שבן אדם יחזור ויזכור. אז כשבאה אחותה של נבילה אלינו וסיפרנו את המקרה הזה וידענו שהיה אירוע בחודש נובמבר והבן שלי נולד בחודש נובמבר, אז היא הבטיחה לבדוק את זה אצל המשפחה של נוהד אבורוקי זכרונו לברכה שנהרג, והבן שלו במקרה קוראים לו גם עז. איש משמר הגבול בן 38 מאוספיה, נטמן בחלקה הצבאית בבית הקברות באוספיה. אללהו אכבר. אני אדיב. אני האיש שהיה בגלגול שעבר נועד. ואני שירתי במשמר הגבול.
ונפטרתי בלבנון, בסור. הוא חי שתי עולמות, כאילו. עולם של ילד בגיל ילדות, עולם של גבר שהוא זוכר את עצמו כבחור במשמר הגבול, כאבא לילד, כבעל אישה, והוא דואג להם. כשהייתי בן 3, אמרתי להורים שלי שאני רוצה את הזבל שלי. באנו משפרעם לעוספיה, ואני והאימא שלי והדודה שלי הלכנו ברגל לבית שלי שהיה. אני חושבת שהלכנו ביחד, הוא רצה שהוא יראה לי את הבית של רונט. הוא בא הביתה, נכנס לי כאן כאילו שזה הבית שלו. הוא הכיר את המקום למרות שזה היה לא שלו, אבל הוא הכיר את זה פה. אז גרו אנשים אחרים. הוא התחיל לשאול איפה הדברים האישיים שלו, איפה המדים, הוא התחיל לחפש, אשתו הייתה פה. באתי לכאן, חפשתי את המדים שלי, וחפשתי גם את החפצים האישיים שלי. ברגע שהוא ראה את זה, אז הוא התרגש מאוד. אתם רואים? כאילו שהוא רוצה להוכיח את משהו. אז הוא התחיל להראות לנו, את רואה? אמא, את רואה? הנה, אני הייתי, זה מה שאני הייתי. זה המספר השני שאמרתי לך, וכמו שאמרתי לך, 4-4-6-5. שאל את רונית בפגישה הראשונה, אם היא זוכרת אותו. זאת רונית. זאת האישה שלי שהייתה בגלגול הקודם. היא לא רוצה להצטלם כי היא דתייה. כל האנשים ידעו שהוא בא. כרגע, אז מפה לאוזן, זה עבר מפה לאוזן, שנוהד חוזר, נוהד בא הביתה, אנשים חשבו שכן נוהד חוזר, לא ידעו שזה איזה ילד קטן שהוא אומר שהוא נוהד, שהוא בא, הנה זה הבית שלי, וזה הדברים האישיים שלי, זאת אשתי, זה הבן שלי, והוא החזיק ביד שלו, ולא נתן לו ללכת. אז התחילו אנשים פה להגיד לו, זה לא עז, זה עז על ילד אחר, להצביע על ילד אחר, הוא לא נתן לאף אחד לשכנע אותו, לי אפילו, אם אל תאמיני להם, זה הבן שלי, זה הילד שלי, זה שלי, זה עז שלי, ואני מכיר אותו טוב, הוא לא נתן לאף אחד לעבוד עליו או לראות אותו. כן, כן, זה מה שהיה. כן? כן. קרוב. כן. בן כמה היה עז? בן 8. ואתה היית בן 3. ומה אמרת לו, אני אבא שלך? אני? לא אני הייתי אומר לו אבא, הוא היה אומר לי. כן? כן. הוא קרא לך אבא? כן. אדיב, מי אתה? אני נוהד. והייתי חייל. והייתי שחקן כדורעף. מי זה עז, אדיב? זה בן שלי. אתה זוכר את המוות, אדיב? את המוות של נוהד? איך הוא מת? כן. היה לי חבר ששמו סעיד, והלכנו אני והוא אל צור בלבנון, והוא הלך לבניין, אני הייתי מחכה לו בחוץ, והוא היה בפנים, מסתכל מהחלון, והתפוצץ הבניין, ונפל עליו, ואמרתי, סעיד אל תמות, והוא מת, וגם נפל עליי. אתה לא מפחד, אדיב, כשתהיה גדול אחרי שתלך לבית לא. ספר, שתלך לצבא ויקרה לך מה שקרה לנוהד? אני אוהב את זה. את מה אתה אוהב? שאני אהיה במשמר גבול כל החיים שלי. אתה רוצה להיות כמו נוהד? כן. כן? כן. אדיב אבו אסי, זה אתה הילד הזה. כן. זה מה שאתה דיברת בסרט של פילי מסקון על הרמן. בינתיים גדלת, אתה במשמר הגבול באמת? לא, כרגע לא. לא חשוב. אבל בוא נחזור אליך. איך אתה פתאום הרגשת שאתה גלגול של מישהו אחר בגלגול קודם? טוב, בערך בגיל 3 וקצת, היו לי כל מיני חלומות מוזרים. התחלתי לחשוב על כל מיני דברים שבעצם הם היו של בן אדם אחר. של בן אדם ששירת את הצבא במשמר הגבול, והתחלתי לזכר בפרטים
התחלתי להרגיש כמו בן אדם בוגר ולא כמו ילד קטן. התחלתי לדבר, התחלתי לספר להורים שלי כל מיני דברים, כמו למשל התחלתי להגיד להם אני רוצה את הבן שלי, ופתאום ילד בן 3 בא לאבא שלו אומר לו אני רוצה את הבן שלי שקוראים לו עז, זה קצת מפחיד. אז אבא שלי בהתחלה התעלם מזה, ולאט לאט עם הזמן התחלתי לדבר על זה, התחלתי לספר שאני רוצה, שאני זוכר את הפיצוץ, שזה היה פיצוץ בעיקרון, זה היה פיגוע, מכונית תופת. ועם הזמן ידעתי שהסבירו לי שזה מדובר בגלגול נשמות, והנשמה של בן אדם שנקרא נועד בעצם עברה אליי. כמו שסיפרתי בהתחלה, אני עשיתי את זה פעמיים ביחד עם מדיום. פעמיים קרו דברים של ממש, הכוס זזה, אבא שלי הופיע, דיבר אליי, אמר דברים שאף אחד אחר לא יכול לדעת, ואני הסרתי את האצבע מהכוס, ואלה שהיו איתי בחדר לא ידעו את התשובות. מה שיקרה פה זה פעם ראשונה בטלוויזיה, אם לא בעולם כולו, בארץ בטוח. ניתן ליצחק, לרות, לסני ולשימון להתחיל את הסיאנס. זאת הכוס. מפה אנחנו מתחילים מהמילה סיאנס בכניסה. אני אשאל אם יש איתנו מישהו, אני מאוד מקווה שבכל זאת כן יגיעו. אם יש איתנו מישהו, יתקבל בברכה. אם יש איתנו מישהו, יתקבל בברכה. שלי. איך קראו לבן שלך? ליר. ליר? כן. שמך ליר? אתה מזדהה כליר? שלום גם לך. זה לא יאמן. כואב לי. תודה רבה לך. למעשה הנושא הזה שכאמור נחקר היום יותר ויותר בניגוד לעבר, כי היום ניתן לתעד, לצלם, גרם גם לאנשי מדע להבין שהאדם האמיתי הוא האדם הרוחני. לנו כיהודים הדבר היה ברור מתוך התנ"ך, מתוך התורה. כיום גם התיעודים והעדויות והמחקרים האלה הולכים ומוכיחים את הדברים. אבל כפי שראינו קודם, מכיוון שהאדם האמיתי הוא האדם הרוחני והגוף הוא רק לבוש, והעולם נקרא עולם מלשון העלם, הזוהר שואל שאלה גדולה. מדוע אלוקים ברא עולם? למה צריך להעלים ממני את האמת? משיב הזוהר שהתכלית של הבורא בבריאה הייתה להטיב לאדם בתמורה לעבודה. הוא יכל להטיב גם בלי עבודה, לקחת נשמות, לברוא אותם, להעניק להם, לתת להם, אבל אז קורא לזה הזוהר נהמה דכיסופה, לחם של בושה. אני לא עבדתי ונותנים לי, אז בעצם על מה אני מקבל? זה מבייש. אם אתה יכול לתת לאדם צדקה או להעסיק אותו אצלך במפעל, עדיף יותר שתעסיק אותו. כך הוא מרגיש טוב, ואי אפשר לומר אז שאלוקים, הרי הוא כל יכול, אז שיעשה דבר כזה שלא יהיה בושה, שייצור את המציאות בלי בושה. זה כמו שנאמר, אולי שאלוקים יעשה שאכזריות יהיה דבר טוב. יש אמת אלוקית שאומרת שאכזריות זה דבר רע. כך האמת האלוקית אומרת, אדם שלא עבד ומקבל צדקה אמור להתבייש, זו האמת האלוקית. לכן, לקח את הנשמה, שם אותה בתוך גוף לתקופה מסוימת בעולם שיש בו יצרים וניסיונות, העולם חומרי ומעלים את הרוחניות שבתוכו. אתה רואה עולם, לא רואה אלוקים. אתה רואה גוף, אתה לא רואה נשמה. אתה רואה דומם ואתה לא מכיר את האלקטרונים שנעים בפנים. האריזל אומר שגם לדומם יש נפש. וגילו שזה כך, יש תנועה גם בתוך הדומם. אין דבר שאין בו רוחניות פנימית, אבל העולם מעלים ומסתיר מהאדם את האמת של העולם, וגם איך ליהנות מהחיים. העולם נותן תחושה שככל שננסה לסחוט יותר ולקחת מהעולם אלינו תאוות, יצרים, כך נהנה יותר.
בפועל אומר שלמה המלך, החכם באדם, דבש מצאת אכול דייקה, פן תסבענו והקטו. דבש זה הממתק שהיה הכי אהוב בזמנם, לא היה לתעשייה של ממתקים כמו היום. אומר שלמה את הדבר הכי אהוב, גם אם מצאת ולא שילמת עליו בחינם, הנטייה הטבעית שלך לאכול בלי חשבון, אכול דייקה. אל תאכל הרבה, פן תסבענו והקטו. וזו הבעיה הגדולה של התרבות המערבית שמאבדת טעם בחיים, אין גבולות. בעל שחי עם אשתו ושומר טהרת המשפחה, אז הריחוק גורם לגעגועים, הוא נהנה יותר בעולם הזה. אדם שלוקח את השבת כהלכה. כהלכה. לא רדיו, לא טלוויזיה, לא נסיעות, לובש בגדים יפים לכבוד שבת, אין כסף, 24 שעות, לא רוצה לגוע בכסף. לא רוצה לשמוע מה קורה בעולם. תן לי לחיות קצת את עצמי, את הפנימיות שלי, לשמוע את עצמי. לוקח לעצמו 24 שעות כאלה, חוזר מבית הכנסת, שולחן ארוך, מפה לבנה, נרות דולקים, יין לקידוש, בנחת, בשלווה, בלי לחץ למהר לסרט, למהר לבילוי, בלי כל... עזוב, עכשיו תן לי להיות כאן, אם מדובר בנשוי, אז הוא בחיק המשפחה, רווק, תלוי מה קורה עם ההורים, אם לא, אז הולך או להתארח במקומות שונים שכן מארחים בשבתות, או כמה חברים מתאגדים ועושים לעצמם את שולחן השבת עם הדברי תורה ושיעורי תורה, 24 שעות של הרפיה, לא מגיע לנו פעם בשבוע להתנתק מכל החומר? אלה דברים שכשאדם מתבונן בהם, וכך ניתן לעבור על כל המצוות, כל מצווה, מי שיתבונן בה במבט חדש, יגלה לפתע שהמצווה מעניקה לו ליהנות בעולם הזה. דווקא הגבולות, המסגרות, הן שנותנות לך ליהנות באיכות. העולם אומר לך, תהנה בכמות. כשיש לך כמות, אתה מאבד איכות. הייתי בסמינר רווקים, סיפר לי שם בחור בן 32. הוא אומר, באתי לסמינר במיוחד כדי לפגוש אותך, לשאול אם יש לך סגולה לנישואין. אני רוצה להתחתן ולא הולך לי. שאלתי אותו לפני הסגולות, צריך להבין, למה לא הולך לך? אתה פוגש בנות? אמר, פוגש, תספר לי קצת על עצמך. אז הוא מספר, אני בן 32, דוגמן לשעבר, מסודר כלכלית, יש לי דירה, יש לי... אמרתי לו, אם כך לא חסר לך כלום. בנות לא רוצות אותך? הוא אומר, רוצות אותי. רוצות אותך, אתה רוצה להתחתן, אז למה אתה לא מתחתן? הוא אומר, אני מחפש מישהי שתעשה לי את זה. שאלתי אותו, את מה? הוא אומר, אתה יודע, את הפרפרים האלה של פעם. התברר שהאדם איבד את הרגישות. כשהיה צעיר, היה לוקח את העצה של שלמה. פן תסבענו והקטו. הרי כל איסור נגיעה שיש בהלכה, זה גם נועד לטובתו של האדם. היום רווקים, רווקות, לא כמו בדורות הקודמים, חיים בלי גבולות, מתחתנים, כמה זיכרונות יש לכל אחד מהעבר, כל הזמן השוואות, כל הזמן בלבולים. הוא פתאום מרגיש שהחתונה חנקה אותו. לפני החתונה הוא יכל יותר להרשות לעצמו, והחתונה הפכה את המותר לאסור. אדם שומר על קדושה בימי הרווקות, מה עושה החתונה? הופכת את האסור למותר ורצוי ומצווה מהתורה, אבל עם מי? אשתך. אז הוא נאמן לה, היא נאמנת לו הרבה יותר בקלות. ואין את כל הבלבולים והדמיונות וההשוואות. שמר על עצמו כמה שנים בקדושה, הרוויח אחר כך את כל החיים. רוב החיים אדם אמור להיות נשוי, לא רווק. כלומר, כל המצוות שבתורה שמכניסות את האדם למסגרת, נועדו לתת לו בעולם הזה, לא רק בעולם הבא. רק העולם מעלים ונותן תחושה שתשתולל בלי גבולות, תהנה יותר. אבל זה ברובד של הפשט. המצוות הן הרבה יותר מזה. כשאלוקים נתן את התורה לאדם, נתן לו בעצם מערכת של כללים איך לפעול בעולמות עליונים. וזה אחד הסודות שתמונים במגן דוד. על המגן דוד לבד אפשר לדבר שעה וחצי. בספר שהזכרתי קודם, הצופן, יש שם מאמר שלם על המגן דוד. אנחנו רק נטעם כמה היבטים מהמגן דוד. ראשית, המגן דוד מורכב משני משולשים, ישר והפוך. על פי היהדות, הגבר והאישה הם לא שני בני אדם. אותם שמדברים על שותפות בנישואין, סופם שיריבו. נישואין זה לא שותפות. שותפים בדרך כלל רבים, כי כל אחד מתחיל לבדוק כמה אני משקיע, כמה אני מקבל. ביהדות נישואין זו שלמות. הוא חצי והיא חצי, מתאחדים יחד, יוצרים שלמות. אמנם הם שני הפכים, שני החצאים האלה הם לא זהים. אם היו זהים, היו רבים כל הזמן. אי אפשר לקחת את ראש הקואליציה וראש האופוזיציה ולתת להם להיות ראשי ממשלה. דעות שונות יריבו. הקדוש ברוך הוא יצר גברים ונשים שונים גם בצרכים הנפשיים. יש באתר הידברות הרצאה שנקראת סוד האושר בנישואין. מה גבר צריך על פי דברי הרמב״ם? מה אישה צריכה?
וזוגות שמיישמים את מה שכתוב שם, מובטח להם, זה לא שיש סיכוי, מובטח להם שהם יחיו חיים מאושרים. צריך רק ללמוד את הדברים. שני ההפכים האלה, שזה גבר ואישה, מתאחדים, יוצרים שלמות. זה בא לידי ביטוי במגן דוד. שני משולשים, גם אפשר לראות כאן, רק מי שיצייר כאן ראש ורגליים, יראה כאן גבר ואישה. מלבד זאת, מה שנוגע לענייננו, אגב נציין המגן דוד יוצר ממילא שישה משולשים קטנים וחלל פנימי שהכל אחוז בו. על פי תורת הקבלה, השש מבטא את החומר. השבע זו הרוחניות שבתוך החומר. השש מבטא את החומר, הוא הקוד של החומר, כי כל דבר חומרי מוגבל בשישה צדדים. ארבע רוחות העולם, מעלה ומטה. כל חומר מוגבל. לכן אלוקים ברא את העולם בשישה ימים, אף על פי שיכל לעשות את זה בשנייה. כי חומר שייך לשש. לכן שש שנים תעבוד בשדה, בשנה השביעית תשבות. שבע זו הרוחניות שבתוך החומר, הנשמה שבתוך הגוף. גוף בלי נשמה מתפורר. חומר בלי רוח אין לו קיום. לכן כתוב שהשבת היא מקור הברכה. אדם עובד שישה ימים, עושה כסף, עושה חומר. שומר שבת, מכניס נשמה אל תוך החומר, ממילא יש לו ברכה. ברכה זה אומר ליהנות מכל שקל, לא כמה כתוב בתלוש משכורת ואחר כך הכסף הולך. אדם יכול להרוויח הרבה. אבל פתאום רואה שהכסף הולך על דברים אחרים. ברכה בכסף שאתה נהנה ממה שיש לך. זה כסף שיש בו נשמה, יש בו חיות, יש בו רוחניות. כשאדם שומר שבת, מכניס נשמה אל תוך החומר. זה גם בא לידי ביטוי במגן דוד. שישה משולשים קטנים והחלל הפנימי שהכל אחוז בו. אבל מה שנוגע לענייננו, המגן דוד יוצר שני קווים מקבילים, שמיים וארץ. היכן אנחנו חיים? בקו התחתון, בארץ. כשאדם פועל בעולם הזה, כל מעשה שהוא עושה כאן, הוא לא נשאר בעולם הזה, אלא הוא עולה, חודר אל העולמות העליונים ומשפיע שם. כפי שניתן לראות במגן דוד, הקו התחתון מתרומם וחודר אל תוך השמיים. ואחרי שיש השפעה בעולמות רוחניים, זה לא נשאר שם. השפע יורד חזרה לעולם הזה וחודר שוב בהתאם למעשים שהאדם עשה. אותו פתגם שהם כתבו שם, בהסוד, תעשה טוב, יחזור אליך טוב, זה נכון. אבל על פי מנגנון שונה לחלוטין. לא בגלל שאתה מקרין לקוסמוס והוא מחזיר אליך, אין כאן דמיונות ואשליות. יש כאן מציאות שיש אלוקים שברא עולם, יש השגחה פרטית, תעשה טוב, הוא יחזיר לך טוב. אתה פועל כאן, מפעיל למעלה. אמנם לאדם יש כוח גדול, כי בעצם יוצא שהוא מנהיג את האלוקים מה לעשות. חינה מסוימת, האדם כאן מנהיג את האלוקים. זה מה שנאמר בפסוק, תנו עוז לאלוהים על ישראל גאוותו. מה פירוש המילה עוז? כוח. תנו כוח לאלוהים. מפחיד, לא? אנחנו ניתן כוח לאלוקים? מי אנחנו? התשובה היא, אלוקים אומר לאדם, נכון שאני קובע, אני בראתי אותך, אבל העברתי את ההגה לידיים שלך. אני רוצה לתת לך רק טוב. תן לי את הכוח לעשות את זה. כי אתה כעת פועל במעשים שלך איך להפעיל את המנגנונים, את המנוע שם למעלה, ואז אתה תראה את ההשפעה שחוזרת אליך. לכן כתוב על ישראל גאוותו. כמו שאבא מתגאה בבן שלו, אומר, תראו את הקטן הזה, הוא קובע לי מה לעשות בחיים. מה שהוא אומר לי, אני עושה את מה שהוא אומר. הוא מתגאה בבן, מרוב שהוא אוהב אותו. זה הפירוש, תנו עוז לאלוהים על ישראל גאוותו. מהיבט נוסף, ישנם מחקרים שמוכיחים שהאדם פועל מציאות בעולם הזה. דוקטור אמוטו מסארו היה בארץ לפני מספר שנים, הרצה בפני סטודנטים, אחז ביד כוס מים ואומר לכולם שיאמרו מילה טובה או מילה שלילית, חיובית או שלילית, או ברכות וכדומה, שתהיה בריא, אני אוהב אותך, תודה רבה וכדומה, או כללות, חרפות וגידופים. לוקחים את טיפות המים האלה, שואבים מהכוס במזרק, מטפטפים לצלוחיות קטנות, מקפיאים, לאחר 3 שעות בטמפרטורה של 25 מעלות מתחת לאפס, רואים גבישי קרח, מוציאים מהמקפיא, הכל נראה אותו דבר. זה בעין רגילה. מתבוננים באמצעות מיקרוסקופ, רואים שיש לאדם כוח בפה, כמו מכשיר קרינה. הוא מדבר ויוצר מציאות. היפני טוען שיש כאן השפעה למולקולות של המים בהתאם לדיבורים שלנו. דיברנו טוב, שיפרנו את איכות המים, בשעת הקפאה, הטיפות מצטרפות, המולקולות מצטרפות בצורה הרמונית, נפלאה. אם לא, הרסנו את המים ורואים את התוצאה. יש פסוק, ואשים דבריי בפיך, האלוקים אומר לאדם, נתתי את הדיבור בפה שלך, לנטוע שמיים וליסוד ארץ. האדם בכוח דיבורו יכול ליצור מציאות. אבל בואו נראה את המחקר שלו. זה תא הקפאה שבו הוא משתמש, טמפרטורה של 25 מעלות מתחת לאפס.
כל צלוחית כזו מכילה טיפת מים שנחשפה לדיבור חיובי או לדיבור שלילי. מוציאים מהמקפיא גביש קרח, הכל נראה אותו דבר. אבל כשמתבוננים באמצעות מיקרוסקופ שמגדיל פי 300 עד פי 500, מכניסים את גביש הקרח מתחת המיקרוסקופ, מתברר שאם הדיבורים היו דיבורים חיוביים, מתקבלות צורות קריסטל יפהפיות מעין הצורה הזו. זוהי טיפת מים שנחשפה למילים אהבה והערכה. כלומר, אתה אומר למישהו אני אוהב אותך, ויש מים באזור, המים עברו תהליך של שיפור, איכות טובה יותר. דוגמה נוספת, זוהי טיפת מים שנחשפה למילים תודה רבה. אגב, מי ששם לב, דיברנו על המגן דוד, גם כאן ששת הקצוות והחלל הפנימי. השביעי, הממד השביעי. כמובן שהחוקר היפני לא מתעסק ולא מזכיר את זה במחקר שלו, כי מה לו ולעניינים האלה, אבל לנו כיהודים זה מאוד חשוב. שש ושבע. גם פתיתי שלג מי שמכיר. שש ושבע בדרך כלל. לעומת זאת, אם הדיבור היה שלילי, מתקבלות צורות מכוערות ודוחות מעין הצורה הזו. זוהי טיפת מים שנחשפה למילה מכוער, היא גם עונה להגדרה הזו. רק צריך להדגיש לא להתייחס לצבעים. ביררתי מדוע הצבע כאן השתנה, התשובה הייתה שהצבעים עניין של תאורה בלבד. אז זה לא שייך לצד המחקרי, זה עניין של תאורה. זוהי טיפת מים שנחשפה למילים, שלא נעים לומר אותם בלשון נוכח. כשאדם אומר לחברו שהוא מגעיל אותו והוא יהרוג אותו, זו הצורה שמתקבלת. כמה חוקרים שניסו להשליך את המחקר הזה על היבטים נוספים, בספר המהפך הבאתי כמה שמות של חוקרים שעשו את העניין הזה, וזוהי בדיקה שכל אדם יכול לערוך בביתו, ואותם שערכו צלצלו להודיע לי שעשו בבית, וזה בדיוק עובד, אדם יכול לראות מה זה כוח הדיבור, כמו נס. אפשר לראות בבית ממש כמו נס. אותם חוקרים לקחו 3 צלחות כפול 300, סך הכל 900 צלחות, חד פעמיות, מצה של צמר גפן, זרעים, ופתחו בתהליך של הנבטה. סדרה ראשונה, את כל הצלחות הם משקו, את כל הזרעים הם משקו, במי ברז רגילים. סדרה שנייה, לקחו מים, כללו כמה כללות טובות, והשקו. סדרה שלישית, ברחו על המים שהכל נהיה בדברו, או קראו תהילים, שתו מעט מהמים לאחר הברכה, שהברכה לא תהיה לבטלה, כך הנחיתי אותה מראש. מי ששאל אותי על זה מתחילה שהוא רוצה לעשות, אמרתי לו שיתאה מעט שהברכה לא תהיה לבטלה. ואז פניתי אליו שיערוך בדיקה עם החוקר היפני. היפני כבר לא היה בארץ, רציתי לדעת מה ברכה עושה. אז הוא בדק את זה בצורה שונה. והתברר פלא, ממש דבר פלא. הסדרה הראשונה שמשקים אותה במי ברז רגילים, זו התוצאה כפי שאנחנו רואים כאן. הנבט מתחיל, צומח, אבל לא מתפתח הרבה. הסדרה השנייה, שהושקטה במים שנחשפו לכללות, זו התוצאה. הזרע נובט, אבל הנבט לא בוקע החוצה. המסקנה של החוקרים, שהמים התקלקלו, איכות המים ירדה בעקבות הכללות. הסדרה השלישית, עם ברכת שהכל נהיה בדברו או קריאת תהילים, זו התוצאה. לאחר שבועיים רואים שהנבטים ממש פרחו, עלו ושגשגו כלפי מעלה. ניתן לראות את ראש הגבעול, גם העלים למעלה נפתחו. כשהחוקר שערך את המחקר הזה הראשון הביא לי את התוצאה הזו, אמרתי לו, אם כך, אם זה מה שהברכות עושות לזרעים, כמה בריאות אנחנו מקבלים כשמברכים על כל דבר שאוכלים ושותים? אז בדקו את המים, אבל לנו כיהודים ברור שההשפעה של הדיבור היא על הכל. הזוהר אומר למשל, אדם שחלם חלום, מה יעשה? מוטרד מהחלום. לא טוב לעשות עניין מחלומות. אבל אדם לפעמים מרגיש שגם אדם שלא עושה עניין מחלומות, שהחלום הזה מטריד אותו, מלחיץ אותו. אומר הזוהר, יספר אותו לאחד מאוהביו כדי שיפתור לו לטובה. ואם סיפר לאחד משונאיו ופתר לו לרעה, הוא גרם לעצמו להינזק. אותו שחלם, למה סיפרת למי ששונא אותך? ישאל אותו אדם, מה זה חשוב מהאנשים אומרים? העיקר מה חלמתי? התשובה, שהדיבור יוצר מציאות. יש כוח גדול לדיבור, להשפיע כך או אחרת. בתלמוד, במסכת ברכות, חז"ל מספרים על אביי ורבה, שני אמוראים, היו מגדולי האמוראים. שניים מגדולי האמוראים. שניהם חלמו אותה סדרה של חלומות. מה שהוא חלם, גם הוא חלם, ולא ידעו אחד על השני.
הלכו לבר הדיעה. בר הדיעה היה פותר חלומות מקצועי שמתפרנס מזה. יש לו חנות, כיסא ושולחן, אין לו כלום שם. אנשים באים, משלמים. עצה טובה למובטלים דרך אגב. בלי השקעה. אבל הוא ידע לפתור. ובאו אליו שני החכמים האלה, בלי שהאחד ידע על חברו. אביי סיפר לו על החלומות ושילם לו. פתר לו את הכל לטובה. רבה סיפר לו את החלומות ולא שילם לו. פתר לו את הכל לרעה. אותם חלומות. ביניהם אמר לו שאשתו תיפטר. כל מה שפתר לאביי לטובה, מעידים חזל, הכל התגשם. כל מה שפתר לרבה לרעה, הכל התגשם. זה חזל מביאים כהוכחה שראו בעיניהם עד כמה הדיבור יכול להשפיע על פתרון חלומות. אמנם יש שני סוגי חלומות. יש חלום שהוא לא צופה את העתיד ואין בו ממש. יש בזה כללים. באתר הידברות גם יש הרצאה שעוסקת בעניין הזה של פשר החלומות, עם ההסבר של ההבדלים, איך נוכל לזהות מהו חלום אמיתי ומהו חלום שהוא רק פריקה של לחצים ורגשות בלי שום משמעות לקראת העתיד. אריק נווה, מרצה לפיזיקה, שאגב גם הוא השתתף במחקר הקודם, הראה לי מחקר שהוא ערך לאחר שהוא שמע שכשאדם, הוא היה בהרצאה שלי בבאר שבע, כאדם לא דתי, הזכרתי שם שכשאדם מניח תפילין, הרי תפילין לכאורה אלה כלים מוזרים. אתה לוקח שני חפצים כאלה, קושר אותם על הראש, ואומרים לך, תיזהר שזה לא ירד למצח, עד סוף שורשי השיער. אם ירד למצח, לא יצאת ידי חובה. ועל הזרוע צריך להטות כנגד הלב, ולקשור. מה העניין הזה? הייתי בטיסה, זה שישב לידי, אמר לי שלא נעים לו, יש כאן דיילות גויות. היינו בטיסת פנים בארצות הברית. אמרתי לו, אם ישאלו, תגיד שאתה בודק לחץ דם. כתוב, ויגבה ליבו בדרכי השם. אמנם לא צריך לעשות זה דווקא בפרסיה, אבל אם זה הזמן ואחר כך תפסיד את המצווה, אז לא צריך לפחד מאף אחד. על כל פנים, לכאורה זה באמת נראה כמו לחץ דם. מה זה העניין הזה? קושרים רצועות וצריך דווקא תפילין כאלה, עשויות מזה ולא מזה. חכמי הסוד אומרים שמלבד עצם המצווה שכתובה בתורה וקשרתם לאות על ידיך והיו לתוטפות בין עיניך, שאם כבר הזכרתי את הפסוק, כדי לציין עוד מחקר מעניין. מה זה בין עיניך? פה זה בין עיניך. ומניחים מול בין העיניים, כך קיבלנו בתורה שבעל פה. ידוע בסוד האותיות שהאות עין היא כוח הראייה. כל אות יש לה משמעות פנימית. לכן העין נקראת עין על שם האות ולא להפך. כוח הראייה נמצא באות עין. כלומר, אם אלוקים היה בורא עולם ב-21 אותיות בלי האות עין, לא הייתה אפשרות לראות בעולם. נראה קצת מופרז, אבל מי שילמד את סוד האותיות, שהיקום כולו עשוי מצירופי אותיות, הזכירו קודם את המטריקס. המטריקס בנוי על תורת הקבלה. לקחו את הרעיון הזה מהקבלה שכל היקום הוא אותיות בסך הכל, צפנים של אותיות. התברר במחקרים חדשים דבר פלא. מהעין יש עצבי ראייה שיוצאים אל תוך המוח. ויש שני מרכזים של ראייה שהם בדיוק בין שתי הקצוות של התפילין. כלומר, הבין עיניך הוא באמת בין עיניך. אתה מניח תפילין בין העיניים הפנימיות, כי עיני הבשר לא רואות. מי שרואה זה המוח הפנימי. והמוח הפנימי בדיוק איכן שמקומות הראייה, העיניים האמיתיות, התפילין בין עיניך. על כל פנים, על פי תורת הסוד, כשאדם מניח תפילין על הראש כנגד המוח ועל הזרוע כנגד הלב, מקום הרגשות ומקום המחשבות, הוא מתחבר לאור האין סוף. פעם היה קשה להבין את זה, היום יש אנטנות, יש לך טלוויזיה, בלי אנטנה לא תראה כלום. תניח אנטנה, תחבר אותה, אתה רואה, עם החוטים יש תמונות וכו'. ככה תפילין קולטות את אור האין סוף, מזרימות אל תוככי נשמת האדם, ואז גם המחשבות שלו איכותיות יותר, הרגשות שלו, אפילו בעבודה עושה פחות טעויות, יותר שמח, יותר רגוע, כך מסבירים חכמי הסוד. הוא שמע את הדברים, הלך לחקור אם זה נכון. הוא בדק את זה על ידי צילומי הילה. הוא סיפר לי שבאוניברסיטה שם, באוניברסיטת בן גוריון, רכשו לאחרונה, אז זה היה לאחרונה, מצלמת הילות. שאלתי אותו איך אפשר לצלם הילה. עצם העובדה שיש הילה, אני מסכים איתך. כי האריזל אומר, האריזל אומר שלכל אדם, מלבד הנשמה הפנימית, יש אור רוחני שעוטף אותו מבחוץ, שבוקעת מהנשמה. האור שבוקע מהנשמה, הוא מעטפת כזו לאדם. הארי לא קורא לזה בשם הילה כמו השם המודרני, הוא קורא לזה בשם צלם. אך בצלם מתהלך איש. והוא מעיד על עצמו שאם הוא רואה אדם בלי צלם, בלי הילה, הוא יודע שהאדם הזה בקרוב ימות. כי לפני שהאדם נפטר מהעולם, הצלם מסתלק, ההילה מסתלקת ממנו. שם הוא מביא את הזוהר שמסביר שעל פי כל מעשה שאדם עושה זה נחקק בצלם, ועל פי הצלם מכינים לו מקום למעלה. לכן הצלם מסתלק לפני. וזה מסביר אגב תופעה שהמדענים לא יודעים עליה הסבר ברור.
יש אנשים שנהרגו בתאונת דרכים או בפיגוע, לא ידעו שהם ימותו, בחורים צעירים, לפתע רואים במגירה שלהם שיומיים לפני הוא כתב צוואה. היו כמה דיווחים כאלה בעיתונות. איך הוא ידע שהוא עתיד למות? הוא מרגיש מבפנים שמשהו הסתלק ממנו, אדם שיש לו רגישות רוחנית, מרגיש שנחסר לו משהו מהנשמה, ואז הוא מרגיש שמיטתו קרובה. לא כל אדם חש בזה. אבל זה קשור לצלם, כך מסביר האריזל. אז אמרתי לו, אני מסכים איתך שיש צלם, אבל איך אפשר לצלם את זה? יש הילה, אבל אי אפשר לצלם, זה עניין רוחני. אז הוא הסביר לי, בספר המהפך הבאתי את ההסבר באריכות, רק בקצרה נאמר, כשם שהנשמה רוחנית, אבל יש לה כוח להזיז את הגוף החומרי, גם ההילה יוצרת סביב האדם שדה חשמלי אלקטרומגנטי. והמצלמת ההילות קולטת את השדה החשמלי, יש תוכנה שממירה לצבעים, ועל פי הצבע בעולם המדע מעניקים דירוג לאדם. הילה אדומה נחשבת הכי נמוכה, הילה צהובה נחשבת הילה סטנדרטית, הילה תחולה בצבע תכלת נחשבת רוחנית, זה אדם שהוא מעבר לסטנדרט, אדם רוחני, הילה כחולה פשוט מדהימה, זה אדם רוחני מאוד, והילה סגולה היא הכי גבוהה שמכירים כיום. יש גם הילה לבנה שהיא נדירה מאוד. גם הסגולה, הכחולה והתחלת נדירות. אבל הלבנה ממש קשה מאוד למצוא. הוא לקח איתו 14 מרצים באוניברסיטת בן גוריון, הוריד 3 מתוכם כי התברר לו שהם לא יהודים, כל אחד מילא טופס. נשארו 11 מרצים, יהודים, לא דתיים. אמר להם בואו נבדוק. הצטלמו בתחילה בלי תפילין ואחר כך עם תפילין. כשנפגשנו שוב הוא נתן לי את התמונות, מאוד נרגש. אלה התמונות שהוא נתן. זהו אריק נווה עם ההילה הצהובה שהוא הצטלם בה בתחילה. לאחר מכן התעטף בתלית והניח תפילין, הצטלם שוב, וזו התמונה שהתקבלה. הילה סגולה. באותו מעמד הוא אמר לי, תקנה לי תפילין הכי מהודרות, לא חשוב המחיר, באמת השגתי לו תפילין. אחר כך היו לו קצת עוד ירורים בדבר, אז הוא לקח תפילין פסולות, ונתן לאנשים להניח תפילין בלי לגלות שאלה תפילין פסולות, לצורך המחקר רק. התברר שכל מי שמניח תפילין פסולות, צבע ההילה נשאר כרגיל. הוא רצה לבדוק אם זה רק עניין של התרגשות, שיהודי מניח תפילין וזה משפיע על ההילה, או שיש כאן באמת משהו פנימי. הוא אמר, אם זה עניין של כישורים רוחניים, של אותיות וכו', אז אם התפילין פסולות, כמו ברדיו, עם חוט מנותק, במחשב, חסר משהו, זה לא עובד. וכך התברר שזה לא עובד. כשהוא סיפר לי על כך, אמרתי לו בחיוך, שאם כך פיתחת שיטה חדשה לבדיקת תפילין. עכשיו נוכל לבדוק אם תפילין פסולות, כשרות, לפי צבע העילה. טוב, כמובן שזה דורש הכרעה של גדולי ישראל, אבל עצם העניין זה בהחלט מעניין. שוב, זה לעומת זה. מה אנחנו רואים כאן? זה נראה כמו המודעות שתולים בבתי כנסת, הדרכה לציבור איך להניח תפילין. ולעמיתו של דבר, אלה שני עמודים מתוך הירחון היוקרתי ביותר בעולם לרפואה סינית. אלה 4 העמודים, מחקר מקיף שנערך בעקבות העובדה שאדם שעוסק ברפואה סינית שם לב שבמקומות שאנחנו מניחים תפילין, בדיוק כאן, בנקודות האלה, הרי יש 365 נקודות דיקור בגוף האדם. כשלמדתי מעט רפואה סינית, ואמר לי את זה המורה, שאלתי אותו אם הוא יודע שיש ביהדות, הזוהר אומר שיש 365 גידים בגוף האדם, 248 איברים, שהם מכוונים כנגד 365 מצוות לא תעשה שיש בתורה, ו-248 מצוות עשה שיש בתורה, 365 ימות השנה, ואתה עכשיו אומר לי ברפואה הסינית, 365 נקודות דיקור, שהם בעצם שערי כניסה של אנרגיות לגוף. פשוט נדהם. חשב שרק ברפואה הסינית המספר הזה מופיע. על כל פנים, החוקר שערך את המחקר הזה שם לב שנקודות הדיקור האלה בדיוק במקום הנחת תפילין של ראש, וכן במקום הנחת תפילין של יד, יש כאן את המספור של נקודות הדיקור, אלה בדיוק המקומות שעל פי הרפואה הסינית הם השערים של כניסת האנרגיות שמתהרות את המחשבה ומרוממות את הרוחניות. כך לשון הרפואה הסינית, השערים היחידים בגוף האדם לעניינים הרוחניים האלה. הוא מאוד התפעל, איך היהודים יודעים את זה ומניחים תפילין, לחיצות, אנחנו יודעים שזה הרבה יותר מהעניין של הלחיצות וכל מה שיש ברפואה הסינית. אבל גם מההיבט הזה, הדבר מעורר את כל אחד מאיתנו להבין עד כמה כל מצווה שאלוקים נתן לאדם, אין בה רק תועלת פיזית, גשמית, לאדם בעולם הזה, אלא מערכות כמו שמתאים לאלוקים. מערכות הרבה יותר רוחניות, הרבה יותר מורכבות,
הרבה יותר עמוקות, כשכמובן כל המידע שבידינו הוא בסך הכל קטן. אנחנו נסיים, הזכרתי קודם שהעולם נברא בדרך של השתלשלות העולמות, אצילות, בריאה, יצירה, עשייה, כשהעולם אק הוא הקוצו של יוד, כן, כפי שניתן לראות כנגד שם הוויה. הבליטה הקטנה של היוד היא בעצם הצינור שמחבר את כל היקום לאור האינסוף. כי היקום ביחס לבורא לא דומה לשולחן ביחס לנגר, שגם אם הנגר ילך, השולחן יישאר. אלא כמו סרט שמוקרן על הקיר. אין חשמל, הכל נעלם. אם הקדוש ברוך הוא לא נותן את האנרגיה לקיים את הבריאה, היא מתבטלת. הקוצו של יוד, עולם אק, זה החיבור שמחבר את כל היקום, כך על פי תורת הקבלה. המעניין הוא שבגוף האדם יש לנו את הראש עם הצוואר יוצר צורת האות יוד. עיקר היד הם חמש האצבעות. חמש ולא שלוש ולא שבע. אות ה', כל השאר זה רק מנוף. הגוף עצמו, כשמתבוננים בו, צורת האות ו' עם הראש, והיד השנייה, צורת האות ה'. מה חסר לנו בגוף מבין ארבעת שם הוויה? ארבעת האותיות, קוצו של יוד, אין לנו קוצו של יוד. אז מה יחבר את האדם לאור האינסוף? מה התשובה? תפילין של ראש. כשאדם מניח תפילין של ראש, הוא מקבל את הקוצו של יוד, כמו אנטנה שמחברת אותו, כמו שכל היקום מתחבר לאור האינסוף, וכך האדם מזרים אל תוככי נשמתו הערות רוחניות גבוהות. מטבע הדברים, נשים שואלות את עצמם, מה איתנו? אז נהיה להם כאן לפה, למה נשים לא מניחות תפילין? בכלל, נשים פטורות מהרבה מצוות. כל מצוות תעשה שתלויה בזמן, אישה פטורה. מצוות לא תעשה, כמו לא תעשה מלאכה ביום השבת, אפילו שזה תלוי בזמן, אישה חייבת. אבל מצוות עשה שתלויה בזמן, כמו סוכה, לולב, תפילין, זה יום ולא לילה, אלה דברים שגם אישה שאישה פטורה בהם. המצוות האלה שתלויות בזמן, זה נקרא בלשון חז"ל, מצוות עשה שהזמן גרמה, הזמן גורם להם שיבוא, נשים פטורות. אם זה לא תלוי בזמן, כמו ברכת המזון, יום, לילה, שבת, חול, צריך לברך ברכת המזון, גם, אז בזה אישה חייבת. מדוע זה כך? מכיוון שעל פי הפשט, יש בזה פשט, רמז, דרש וסוד. נאמר את הפשט ואת הסוד, כל דבר ביהדות יש לו ארבע רבדים, וכל רובד יש לו 70 פנים. כמו יהלום, שיש לו זוויות שונות, תלוי מאיכן מהירים. על פי הפשט, אישה פטורה ממצוות עשה שתלויה בזמן, כי היא יותר נמצאת עם הילדים, ושהיא לא תצטרך בשעת ערב, במקום להכין ארוחת ערב, לעזוב את כל הילדים ולומר, שכחתי להניח תפילין. צריך להניח תפילין קודם, עוד מעט יעבור זמן קריאת שמע. אז היא פטורה, שתוכל לתפקד טוב יותר. זה בפשט. על פי הסוד, נשים פטורות ממצוות עשה שתלויות בזמן, מכיוון שנשמתם רוחנית יותר מנשמת הגבר. נשמתו של הגבר יותר אחורה וזקוקה ליותר מצוות כדי להגיע לשלמות הרוחנית שלה. נשמת האישה זקוקה לפחות מצוות כדי להגיע לשלמות הרוחנית, דבר שבא לידי ביטוי שרואים גם באישה יותר עדינות, כל זה נובע מההיבט הפנימי של נשמת האישה. תודה רבה לכולם וערב טוב.